על ברוסלי בסין. זה משפיע על כל העולם, זה גורם לעדף, שגורם לזה, שגורם לזה, שגורם לזה. מדהים, איך אתם עובדים. אנשים לא מבינים. מה שאתה קורא לך היום, יכול להיות שזה קטרה שהתחיל בסין לפני שנה, שנתיים, ועכשיו זה מגיע אליך. לפעמים אתה רואה באמריקה טייפונים, אוריקנים, פתאום זה בא מעיף בניינים באוויר, בתים שלמים עם האנשים והמכוניות, זורקים אותם באוויר כמו צעצועים. כמו צעצועים הם עפים. זה נקרא אפקט הפרפר. ברגע שאחד נתן לשני סתירה והשם לא ראה את זה, עכשיו השני נפגע, הוא רוצה למקום. מחר הוא בא עם סכין, הוא דוקר אותו, אבל חלק מהמערכת של הצדק היא חסרה בפרוטוקול. כל מערכת הצדק. יכול להיות שבגלל הסתירה הזאת הוא נפגע ולא הלך לעבודה, ובגלל זה פיתרו אותו, והילדים שלו נהיו רעבים, והם התדרדרו לפשע, ואחד מהם הרג את הנשיא, ובגלל זה עכשיו נהייתה מלחמת אטום. וכל זה התחיל מסתירה של בן אדם לאדם ברחוב. אז אם הסתירה הזאת נעלמה, אנחנו יכולים לתת שליטה על כל העולם. אתם מבינים? כל התהליך התחיל ממשהו שהוא לא מופיע במערכת. כמה פעמים באו אנשים וסיפרו לך סיפור, אתה היית משוכנע איזה מסכנים, ויור, איך הם סובלים, למשל זה בדרך כלל קורה בעניינים של שלום בית. בא איזה גבר, מספר לך דברים על אשתו, אתה אומר, מסכן, איזה מרשעת הוא נפל. עד שבסוף אתה מתחיל להריח, משהו פה לא מסתדר בסיפור הזה, יותר מדי חשוב. תביא גם את הגברת בשמה את דעתה. פתאום אתה רואה איזה מלאכית מגיעה, ככה, סטמין, לא מסוגלת להרים את הכל אפילו. והיא מועברת ממנו התעללויות יום ולילה, ומעליל עליה ומענה אותה, ומה לא? פתאום אתה אומר, איזה תמים אתה. איך הוא תיאר אותה, חשבת זאת, ושתי צדיק עליה. ובסוף הכל הפוך. פעם היה מקרה כזה אצלי. זה אחת התקשרה להתלונן על בעלה. זה זוג של אנשים פרסים באמריקה. איך היא אמרה, מה הוא עושה לה, וזה, ופה, ושם. מה טוב, תבוא אצלי, נשמע מה. נראה, איך אפשר להציג את המצב. כשהגיעו אליי לבית הכנסת, נימנתי שוק. ראיתי גבר פרסי ענב, ביישן, נחמד. וראיתי שהיא מתעללת בו באכזריות נוראית. הוא בוכה, בוכה, ושמע מה שמו תינוק, בוכה. ופתאום התברר הכל הפוך. היא כביכול הביאה אותי לעזור לה לנגח אותו. אני מצטער, את אשמה בהכל. בהכל. לא שמין רב אתה, אני הבאתי אותך שתעזור לי וזה. אנשים לא מחפשים את האמת, מחפשים להיות צודקים, מחפשים לנצח. תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. תהיו דוגרים אבל. כל יום אתם מתפללים לקדוש ברוך הוא שיציל אתכם מהאויבים שלכם, נכון? כל אדם, זה חלק מהתפילה, נכון? והרבה גם מוסיפים בסוף. הציל אותי מההוא ומההוא וזה, וחתום פסטן ואל יסטין עליי, זעום בו ועידום, נכון? כמה מכם בחיים, פעם אחת, אתם יודעים מה, פעם אחת בחיים, קרה לכם שאתם התפללתם בתפילה ואמרתם ריבונו של עולם, אם האדם הזה שנלחם בי ורוצה לפטר אותי ורוצה להזיק לי ואומר עליי דברים, אם הוא צודק, אני מתחנן אליך, תעזור לו, שינצח אותי, שישפיל אותי עד עפר, שיצליח בפיטורים, שיזרקו אותי פה מהעבודה, כי הוא צודק, זו האמת. כן, הוא צודק. תעזור, תעזור לו, תעזור, אני מבקש ממך, תעזור לו, כשיהיה צדק בעולם. אני הרשע והוא הצדיק. הרי זה רצונך, נכון, שהצדיק תמיד ינצח את הרשעים, לא? אז אם הוא צודק, אז הוא הצדיק ואני הרשע, אז תעזור לו! קרה לכם פעם שהתפללתם שהאויב שלכם יצליח לנגח אתכם או לא? זה לא קורה, נכון? בגלל שאנחנו רחוקים מהאמת כמו מפה עד זימבבואה. אין לנו בכלל קשר לאמת, בואו נהיה אמיתיים. אבל דוד המלך בתהילים,
הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אם שאול וחייליו צודקים, שיתפסו אותי, שיחתכו אותי לחתיכות, אם הם צודקים, אני לא רוצה טובות, לא רוצה ניסים להינצל, מה פתאום? אם אני חייב, שיתפסו אותי ויהרגו אותי, מה השאלה בכלל? פלא. רוב האנשים, תציל אותי, תציל אותי, תציל אותי, כל אלה שגונבים ממס הכנסה. עכשיו, ראית פעם אחד שמתקשר, ריבונו של עולם, דינה למלכות הדינה, נעזור לחוקר הזה שמרחרח עליי בביזנס, שיתפוס את החשבון שלי בשוויץ, שאני נוסע לשם 5 פעמים בשנה, תעזור לו! זה לא קורה, נכון? אם מחשימו הרשע הזה אמן, תעבר את עיניו, שלא יקום בבוקר, ריבונו של עולם, אני שומר שבת, הוא רשע אוכל שרצים, אבל מה זה קשור? הוא יקבל את הגנום שלו, החוקר. אבל אני לא מתפלל שהאמת אצל האור. זה מדרגה ענקית. מי שמתפלל, פעם אמר לי הרב משה מלכה, אמר שלום, הוא היה איש אמת במדרגות שלו. ועדיין זכיתי לראות כזה דבר. קודם כל הוא אמר לי, בפרנסה אסור להתפלל לכסף. אין לי כסף, סגור לי עסקה, תעזור לי לקנות בית. זה לא תפילות נכונות, כי אתה לא יודע מה טוב לך, רק השם יודע מה טוב לך לטווח רחוק. לפעמים זה אולי טוב לך, אבל לא טוב לילדים שלך. השם מסתכל על כל התמונה. השם גם יודע את כל מה שהשטן מקטרג עליך, הוא יודע שאם הוא ייתן לך יותר מדי, אז השטן יהיה לו כוח נגדך. פעמים הוא משתיק את השטן בזה שהוא לוקח ממך כל מיני דברים. אומר השטן, מה אתה רוצה? הרגע הוא קיבל מכה, עכשיו התפרקה לו העסקה, פה הוא לא קיבל משכנתה, הפסיד את הבית. זה נותן לך אורך ימים, עוד שנתיים, עוד 4. הקדוש ברוך הוא יודע את כל המערכת. ואנשים לא רואים את כל המערכת. אז הוא אמר לי, צריך להתפלל בפרנסה, ריבונו של עולם, תן לי את הפרנסה המתאימה לי ביותר שאוכל להידבק בך. אם זה עושר, תעשה אותי עשיר. אם בעוני אני אדבק בך, תעשה אותי עני. לא מבקש לך להיות עשיר כמו כולם. אני רוצה פרנסה מתאימה בדיוק למצב הכי אידיאלי, שעל ידיו אני אתקרב אליך. אתה מכיר את הנפש שלי יותר ממני. מתי לדעתך אני יותר צדיק? כשאני ארוויח מיליונים? אולי אני באמת אדם מכיר טובה, לא כפוי טובה. כמה שאתה נותן לי יותר, אני כל כך מרגיש חייב אליך, אז אני מתחיל פתאום ללמוד עוד תורה. ולתת לעניים, ולהכניס ילדים לישיבות, ולתרום להם כלי ותפילים. למה? אני מרגיש כל כך שאני חייב להשאר. אז מתוך העושר נהייתי צדיק. מזכה ערבים. ולפעמים בדיוק הפוך. איך שבא העושר, הלך הקשר עם השם. מה קרה, משה? הוכיחו לי באינטרנט שיש טעויות בגמרא. זה לא הסיבה. סתם דמיונות הכל. הוא עשה כמה מיליונים, וישמן ישורות באימן. שמן תאבית הקסידה, ראיתו שלא. אני אשאל אתכם שאלה, ממי הדל הלב? מהי הסיבה העיקרית שכל הדתיים בעולם, בגללה הם דתיים? אפילו גויים, בדת הטיפשית שלהם. כל מי שמגדיר את עצמו כאדם דתי שהוא רוצה קשר עם הבורא, מוסלמי, נוצרי, יהודי, כל מי שאתה רוצה. מה הסיבה העיקרית שבעקבותיה אנשים נכנסים לדת או שומרים את הדת? עכשיו אני כבר אעזור לכם לא להגיד שטויות. רגע, אני אעזור לכם לא להגיד שטויות. רגע, רגע. אם אתם רוצים להגיד לי יראת שמיים, כי זו האמת, כי הייתי בסמינר, כי הרב הוכיח לי שהתורה מן השמיים, כי זה רצון השם, אני כבר מראש אומר לכם, אל תעשו פשטות לעצמכם, כי זה באמת אמור היה להיות ככה, אבל במציאות זה לא ככה. שכר מאוד זה סוג של יראת שמיים. זה יראה מן הפחד, זה בגלל שיש השם. הלוואי שגם זה היה התשובה. אפילו זה לא התשובה. מי יודע מה התשובה? אני אתן לכם רמז. זה כתוב בפרשת עקב. לפני שבוע, 8 ימים קראנו את זה.
בנאום של משה רבנו, לא, לא אני אומר, שלא תגידו אני חידשתי חידוש. אני רק אומר מה שמשה אמר. קצת מחדד את זה לאוזניים, שיבינו קצת יותר. משה אמר את זה בנאום שלו לעם ישראל. ולקבל ברכה. ברכה זה בפרשה של אתמול. ראה אנוכי נותן לפניכם, הברכה, הכללה וכו'. אני מדבר על הפרשה של לפני שבוע. מהי הסיבה שבן אדם הוא דתי? מהי? לפי משה רבנו. עלי בדם משה רבנו. מה אתם אומרים? ואללה הם בחיים, ממה ניתן לך? יפה מאוד. אמר אותו החכם, כסף. מצבו הכלכלי, איפה זה כתוב? תשמעו, איך אומרים, יש כלל ביהדות, שאדם אומר משהו, למשל לאו, מלאו אתה שומע הן, או מהן אתה שומע לאו. אתה מבין גם את הצד השני. תשמעו מה משה אומר לעם. משה מזהיר את העם, תיזהרו לכם, שאחרי שאתם תבנו בתים, בתים גדולים, וישבתם בהם, בתים אשר לא אתם בניתם, כן? וכסף וזהב ירבה לכם, ובקר וצאן, וכל לא אשר לך ירבה. מה יקרה לכם? אחרי שתתעשרו, יהיה לכם כבר הכל, גם בהמות, גם כסף, גם תכשיטים, גם בתים, בארות, הכל. מה יקרה לכם? תשכחו את השם ותרדו מן הדרך. משמע, כל עוד אין לבן אדם בתים וארמונות ובארות ומכוניות ובהמות וכסף וזהב כמה שהוא חולם, כל עוד הוא לא הגיע אל הקו הנחשק, הוא עדיין בקשר עם השם. והיום שהוא יגיע אל הנחלה הכלכלית, יש סכנה חמורה מאוד, זה משה רבנו דורש, לא אני, שמיד הוא יבעט בהשם, פסוקים מפורשים בתורה. רואים שהשם מחזיק את האדם במחסור מסוים, כי הוא יודע שזה מה שיקשר אותו אליו. אם אני אתן לו בועט בי, והגמרא אומרת את זה בברכות, לפי התוספות הוא שואל לי בכלל בשביל מה צריך להתמלל, הרי הכל נגזר בראש השנה, נגזר לך הכל. וגם הגמרא אומר, אם הכל כבר נגזר בראש השנה, אז למה השם לא נותן את זה בראש השנה? בשנה הבאה ייתן עוד פעם את התקציב השנתי. למה נותן את זה יום יום שעה שעה למשך 365 ימים בשנה? אז חז"ל נותנים משל על זה, כמו אבא ובן. אם ייתן לו את כל הכל, הוא עכשיו הולך לאוניברסיטה, אני יודע, לחודשים. הוא צריך כל שבועיים שלוש לבוא לשבת, לביקור, נכון? אם אבא ייתן לו את כל התקציב השנתי עד השנה הבאה שמתחיל הסמסטר, הוא לא יבוא כל השנה, גם לא יתקשר. ואני גיללתי ברומם, תראה מה שהוא בי. אבל אם הוא נותן לו כל שבוע את השבועית, פתאום הוא נהיה ילד צדיק, כל שבוע מופיע לשבת, מגיע יום שישי, שולחן שבת, מה מניע אותו? במוצאי שבת, שאבא ייתן לי את החיבוק וישים לי את כמה מאות שקלים בכיס. זה מה שמניע אותו, לבוא להורים. זה בושה להגיד את זה, אבל זו המציאות היום. זו המציאות של העולם. פעם איזה אחד, זקן, החליט, אני אהיה חכם. אני לא אתן לילדים שלי את הירושה אחרי מותי. מה הרווחתי? אני לא אראה איך הם נהנים מהכסף שלי. אני, יש לי 3 מיליון דולר, אני אתן לכל אחד מהשלושה בנים שלי מיליון דולר בחיי, ואני אראה איך הם נהנים, והם קונים בית יותר מרווח, וקונים בגדים לילדים, לא? חכם או לא? מה אתם אומרים? חילק להם את כל כספו, הזקן. עד אותו יום, כל שבת היו רבים האחים, אצל מי הוא יאכל בשבת. כל שבוע ויכוחים בין הבנים, בין הקלות. לא, מה פתאום, הוא היה אצלכם לפני שבוע. עכשיו תורנו. איך שחילק להם את הכסף הזקן? לאט לאט, תוך שבועיים שלוש, שכחו אותו. פתאום אין הזמנות לשבת, פתאום כלום, יושב גלמוד בבית, לא מתעניינים בו יותר, לא הנכדים, לא כלום. הוא בא אל הרב, אומר לו, כבוד הרב, נראה לי שטעיתי. אומר לו הרב, הלכת נגד חז"ל, מה אתה נותן את כל הכסף שלך בחייך?
אבל אל תדאג, אני אוציא אותך מזה. אומר לו, מחר בבוקר תתקשר לבן שלך הבכור, תגיד לו, אני צריך שתביא ון, ון, ואני צריך לקנות כספת. הבן שלך ישאל, אבא, מה אתה צריך כספת? תגיד לו, יש לי אבני חן ויעלומים שאני אספתי במשך השנים, ואני לא מרגיש בטוח כבר להשאיר אותם פה בבית, והאם פה כל מיני ניסים בבניין, אני רוצה כספת. מאותו רגע החיים שלך התיישרו, ותראה איך רבים עליך עד יום עוד חיים. הוא קרא לבן, אומר, יש לי כל מיני אבני חן, רובי וספייר ויעלומים, שווים הרבה כסף, זה מסוכן פה. אין שום בעיה, למחורת שלושת האחים הופיעו. הגיעו, הלכו לחנות, קנו כספת, התקינו אותה כל מיני יומים מזיעים, מתקינים איזה מכירות. שבע שנים הוא חי, זה מעשה שהיה, הייתי בארץ קרה מכלל. שבע שנים הזקן חי, וכיבדו אותו יותר מה שכיבדו את סדאם חוסיין בארמון שלו. ככה כיבדו אותו. יום אחד, נפטר. העורך דין מתקשר לשלושת האחים, טקס גילוי לא המצבה, טקס גילוי התכולה של הכספת. כולם להגיע. כולם לבושים, הקלות, הנכדים. הבית כולם ככה שוקק בהתרגשות, היא כבר חושבת איזה רובי אלי, ברוד, אדום, כל אחד בא ככה וזה, פתחו את הכספת, רואים ערימה של חול. ערימה של חול ופתק תקוע פה. ככה יעשה לבנים כפויי טובה סוררים אשר חמדו את ממון אביהם. קינים נתן להם, חול של ים. יצאו משם אבלים וחפויי ראש. שומעים? זה המציאות. מה אומרת? היה אחד רב נאב, נאב. באו אצלו דין תורה. יש איזה, היו איזה שבעה בנים. ויום אחד אחד שומע אותו אומר היא אומרת, האמא אומרת לבת שלה, תעשי עבירות, אבל תדאגי שלא תפסו אותך. תפסי, תלכי לעיר אחרת, מה את פה, בעיר. תעשי כמוני, האמא אומרת לבת שלה. תעשי כמוני, הנה תראי, כל השבעה אחים שלך, כל אחד מהם מאבא אחר. אני כולם עזרים. עכשיו, הבן הזה שמע ככה, שתגיע. מה זה? מה נעשה עכשיו? יום אחד, סליחה, זה לא הבן שמע, זה האבא שמע. האבא חי, האבא שמע. שאשתו מספרת לבת שהיא בעצם בגדה בו שבע פעמים. האבא השתגע, כתב צבא. עכשיו היא אמרה לו, שבן אחד הוא מאבא שלך, וכל השאר מאחרים, חוץ מאחד. והוא כתב צוואה, כל נכסיי לבני היחיד. ועכשיו הבנים לא שמעו מהסיפור, רק אבא שמע אותם סופר לבת. הגיעו כולם לרב, אומרים לו, כבוד הרב, אנחנו שבעה בנים, הוא כתב לבני היחיד, מה הולך פה? יש פה איזה סוד בצוואה, ילמדנו כבודו. אמר להם, כן, כן, תקחו מחר בבוקר מקל, תלכו לקבר שלו, כל אחד מכם יקריא על הקבר חזק, אוי לך, בוש, ויחלם, איך אתה ככה הכנסת בין האחים מתיחות, ואתה לא אומר של מי הממון, תקחו חזק בקבר. טוב, למחרת אחרי צהריים חזרו כולם לבית דין, אומר, נו, הקטע, כן, קולת קריזה שלי הוצאת יעקב. עברתי עליו את המקל. השני, השלישי, הגיע לשביעי, אומר לו, גם אתה הלכת להרביץ? אומר לו, הלכתי כבוד הרב. אומר לו, למה? אומר, לא מסתדר לי שאני אלך להרביץ על הקבר של אבא שלי בשביל כסף. אני בן שלו, מה אני יכול להרביץ על הקבר שלו? אומר לו, כל הנכסים שלו אליך, אתה הבן היחיד שלו. בן אמיתי! ויכול להקות עם מקל על הקבר שלו. פנים אתם להשם אלוקיכם, כתוב בתורה. פנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים.
לא תלכו בחוקות הגויים, אשר אנוכי משלח מפניכם, אני זורק אותם פה מארץ, מכניס אתכם. כי את כל התועבות האלה עשו הגויים, ועקוץ בם. מה זה עקוץ בם? לשון קץ. גמרתי איתם. ירדו לי מהעיניים. למה אני לא סובל יותר את הגויים? בגלל שתי סיבות. עבודה זרה, כמו שכתוב בפרשה, ראינו לנקות את כל הארץ מהגילויים שלהם, לבאר את הרע מקרבנו. עבודה זרה וזנות. זימה. שני הדברים שהשם שונא הכי הרבה. זימה, זנות, עבירות מין, ועבודה זרה. השם שונא. ורואים שהרבה פעמים העונש הזה הוא מוות. בעבודה זרה ראינו בפרשה שכתוב שאם אחיך, בן של אמא שלך בא עכשיו אומר, אתם שניכם אותו אמא, אותו אבא, אומר לך, אחי, מצאתי איזה מקשף בכרמל, תביא את התינוק החולה שלך, כל הרופאים לא עזרו, הרבנים לא עזרו, שום דבר, הוא עומד למות הילד, תביא אותו אליו, יש לו שם איזה פסל, הוא עושה כל מיני דברים, הוא אומר, תראה תוך שעה ילד מבריא, קם כמו אריה, הוא רץ ושחק כדורגל עם החבר. ניסיון לא קל, נכון? מי רוצה שהילד שלו ימות? ואפילו לרבנים זה ניסיון קשה. אחי, אמונה חזקה מאוד. הילד שלך נמק לנגד עיניך, או אשתך, או אחיך, או ההורים שלך, לא משנה, כן, מישהו שיקר אליך. ואתה בא לרב, הוא מתפלל, קורא תהילים, משתדל, ושום דבר להשתפר. בא למור, בא לזה, ותעשה ככה, תקרא זה, אלא. כבר שנה עברה, והמצב רק הולך מחמיר. בא לך איזה אח שלך, איזה בן דוד שלך, איזה שותף שלך, אומר, בוא, אני לוקח אותך עכשיו לזה אחד, איזה נוצרי אחד בכרמל, בתוך הכנסייה שם, יש לו איזה פסל, הוא אומר כל מיני לחשים, אני מתחייב לך, אם לא, $10,000 אני נותן לך. בוא איתי! רבותה, יש פה טעות שהרבה לא שמים אליה לב. האח הזה שלך, או הבן דוד הזה שקורא לך לבוא ולעבוד עבודה זרה, לא כתוב בתורה שהוא לא מאמין בהשם. אם עכשיו ישאלו אותו מי ברא את העולם, השם אלוקי ישראל. בראשית ברא אלוקים, השם לא מכחיש לך. הנוצרים לא מכחישים שהשם ברא את העולם. הם רק עשו לו בן, המציאו לו בן. תראה, אני עוד ישות, שיתוף. הוא בא אומר לך, מה אחי, אני גם חרדי, מה? אבל זה עובד, תכנס, אתה רואה בעיניים. תוך שעתיים שלוש הילד קם. זרוק ממנו את כל המכשירים, הכל, בבית חולים. עוד שבוע הוא כבר עם שערות, עם טלטלים, כמו שג'קי מקייטן. טלטלים היה לו, עליו השלום. הילד יגדל טלטלים תוך שבוע. אז זה ניסיון לא קל. עכשיו זה שמביא אותך לעבודה זרה, הוא מתכוון לטוב או מתכוון לרע? מה אתם אומרים? דרך הגיהנום רצופה בכוונות טובות. זה ידוע, זה נכון. הדרך לגיהנום רצופה בכוונות טובות. אבל תכלס, בינינו, הוא מתכוון לטוב או לרע? רוב האנשים פועלים על פי הלב, לרוב האנשים אין שכל. מה שמניע אותם זה רק הרגשות. כמות קטנה מאוד של אנשים בעולם הם רציונליים. הם עובדים רק לפי השכל, לא לפי אמונות תפלות, לא לפי סיפורי סבתא, לא מה שמספרים להם כל מיני שהזבטים בספרים. הכל אצלהם בדוק ומדוד, והם בודקים מה ההיגיון, מה הסברה, מה נתקבל על השכל הישר, מה נגד התורה, מה לא, מה רצון השם פה בעניין. בודדים, אלה בדרך כלל זוכים להיות רבנים גדולים שמשפיעים על העולם, רמח"ל, רמב"ם, גאון מווילנה. רוב האנשים זה הכל רגשות. עכשיו אחיך שלח את הבן שלו אליך לאמריקה שיעבוד אצלך בחנות, שיתחיל קריירה, ופתאום תפסת אותו גונב כסף. רוב האנשים מה יגידו, משפחה, הורים שלי פגעו, אם אני אשלח אותו עכשיו, לא נעים, נעלי מים. מה השכל אומר? בן אדם כפוי טובה שמביאים אותו, מאכילים אותו, נותנים לו מקום לגור,
הדוד שלו, ונותן לו עתיד והכל, והוא גונב ממנו מהקופה, צריכים לזרוק אותו לאלף עזאזל. צריכים לרחם על אחד כזה. כפוי טובה כזה. שיהיה בן אדם אחרי זה שיבוא נעזור לו. אפשר לעזור לכזה כפוי טובה? זה ההלכה, זה הדין. בן אדם יוריד אותך לכביש, יגנוב לך את הכל. אבל אנשים הולכים לפי הרגש. אז הוא עכשיו מתכוון לטובה. והאבא של התינוק החולה לו עלינו, הוא סך הכל לא שחלילה רוצה לקפור מהשם. הוא רוצה תוצאות. מה, יש היום כמעט דתי אחד שלא הלך לבאבות? מי כאן יכול להרים את היד? בחיים לא הייתי אצל באבא. הנה, בקושי מ-20, 30. הרוב היה אצל באבות. אומרים לך שזה באבא פלוני, אלמוני, עושה ככה לחשים, קמעות, אוקוס פוקוס, אומננה, מתחת לכרית. העיקר תמלא את הגרטל, את הקערה, כל מיני כאלה. יש כל מיני גם כינויים פה לבאבות בארץ. נותנים להם כינויים. הלוחש הזה, שכחתי כבר, הלעיר, בקיצור, בינתיים אף אחד פה לא רשע. זה רוצה להציל את התינוק של אחיו, וזה רוצה להציל את הבן שלו, ושניהם מאמינים בהשם. מה אומרת התורה לעשות? שזה שהציע לך לבוא לאליל, צריך להרוג אותו. מי? לא הבן דין. אתה צריך להרוג את אחיך או את הבן דוד שלך. וגם אם זה הרב שלך, צריך להרוג אותו. הוא אמר לך לבוא לעבודה זרה, למרות שהוא מלמד תורה והוא מאמין בהשם. הכל. הוא רק אמר, תשמע, יש לזה פסל, עבודה זרה, תכל'ס זה עובד. שאלתם את עצמכם פעם, איך בימים של פעם רצו לעבודה זרה? איך? איך רצו לעבודה זרה? הרי אנשים, כולם היו, שמעו את השם, כולם שמעו אנוכי השם אלוקיך וכו'. אז איך הלכו לעבודה זרה? בדיוק. בן אדם היה רוצה לראות תוצאות מיידיות, רואים מיכה היה לו פסל, זה כבר בזמן מתן תורה היה להם כבר אלילים. במצרים היו עובדי אלילים. החרטומים זרקו מקלות על הרצפה, נהפכו לנחשים. תאר לך שעכשיו היה נכנס לך גוי הביתה, או תופס את המיקרופון הזה, אומר בוא אני אראה לך איזה כוחות יש לי. אני בשנייה מציל אותך. תכין 20,000 דולר, ואתה יוצא מהבית חולים תוך דקה. תופס את המיקרופון, זורק אותו לרצפה, נהפך לתנין. לא תספור לו ישר 20,000, תוציא אותי מהבית חולים. אה? כמה יגידו, תסתלק מפה, כי הוא מקשף, עובד אלילים. רוב האנשים ישר, קרא למשה, קרא ליצחק, אחלה קופה עשו לו, נכון או לא? אז זה מדובר פה, מה, צריכים להבין את התורה, מה שכתוב בפסוקים, זה לא פעם, זה היום, לנגד עינינו, זה אנחנו, עלינו מדובר פה. אומר לך, אתה צריך להיות הראשון שהורג אותו, אחיך. אין פה מקום לרגשות ולרחמים, לא תחוס עליו, לא תחסה עליו, לא תחמול עליו. מה ההבדל בין לא תחמול ללא תחוז? הרמב"ן כבר אומר, אין כזה דבר מילים נרדפות בלשון הקודש. כל מילה יש לה ייחוד. מה זה לא תחמול עליו? חמלה. ומה זה תחוז? לא תחסה מבינים. אל תחסה על הפשעים שלו, אל תלמד עליו זכות, אל תיאפה את העבירות שלו. עכשיו לא אוהב צביעות. זו האמת וזהו. מה זה תחוס? מי יודע? מלשון חס על חייו. זה בעניינים של חיים ומוות. אבל לא תמיד העונס זה חיים ומוות. חמלה, רחמים, זה בכסף. אתה יכול למצוא לעבודה, אתה מסנגר עליו, כל מיני דרכים. אבל לחוס, ויש ביטוי, חס על חייו. אתה מגיע לו למות, ואתה כביכול חס על חייו, נותן לו ללכת. כלומר, חיסתה מכל הכיוונים שבטעות לא תרחם עליו ותיתן לו ללכת חופשי. ולא רק זה, כל העונשי מוות בתורה
אף פעם אי אפשר ליישם אותם הלכה למעשה. אף פעם. אף פעם לא יכלו להרוג מחללי שבת, אף פעם לא יכלו להרוג הומואים, אף פעם. למרות שכתוב בתורה שיש להם עונש מוות בסקילה, למה? כי קודם כל צריך התראה ששני עדים כשרים שהם בעצמם שומרי שבת, ואנשים כשרים, שהם תפסו אותם על פעם בדיוק בשעת מעשה, לא דקה קודם ולא דקה אחרי, בזמן המעשה, שזה כבר נדיר מאוד. ואם זה כבר קרה, הם צריכים לתת להם התראה שמה שהם עושים זה איסור מהתורה ולהגיד להם איפה זה כתוב בתורה, ורוב האנשים לא יודעים איפה זה כתוב בתורה. צריכים להגיד להם בדיוק את המקור. ודבר שלישי, הם צריכים גם להגיד להם מה העונש על העבירה. באיזה סוג של מוות, אם הוא אומר לו זה עונש מוות בחנק וזה סקילה, זה לא נקרא התראה. צריך להגיד לו שהעונש על זה זה סקילה וקראת, ועדיין זה לא מספיק. צריך שעובר העבירה יענה, אף על פי כן אני עושה, שמעתי, הבנתי, איך אומרים, צפצף על הכל, אף על פי כן אני עושה, למרות כל מה שאתם אומרים, מי יגיד כזה דבר? הרי כל בן אדם שיודע שיגיד כזה דבר, אנחנו יוצאים אותו להורג, אז כל אחד יהיה חכמולוג, מה? אתה מכיר מישהו שרוצה שיוציא אותו היום להורג? מה הוא יגיד? אני אבל, יש לי בעיות, אני בדיכאון, ימציא איזה משהו, לא? מי רוצה למות? לא עכשיו שהוא איזה צדיק עשה תשובה. אבל הוא לא יגיד את זה בפיו. בקיצור הסיכו. וגם עכשיו שכבר הבאת אותו לבית דין, נגיד שזה באמת איזה אחד יצא ישר, אמר אף על פי כן. עכשיו כבר הבאת אותו לסנהדרין, דיני נפשות, מינימום צריך 23 דיינים. עכשיו, אחרי כל זה, מספיק שהם מצאו סתירה קלה בעדויות שהיא בכלל לא קשורה לעבירה. איזה גודל היה התאנים על העץ? מה זה שייך עכשיו לעבירה? אמר לך, ראיתי את רובן רוצח את שמעון מתחת לעץ תאנים בשעה כך וכך, ברחוב כך וכך. והנה, בסכין כזאת, בצורה כזאת, כמה פעמים, הכל אמת. בסוף הם שואלים אותם, תגיד, אתה העד קוראים לך יוסף, איזה גודל היה תאנים? הוא אומר ככה, כמו הפרסיקים גדולים. השני אומר כמו עננים. הנה, סתירה בעדויות, נוני, איך תחזור לבית, שלום. נשאיר אותו כבר להשם, הם יודעים על השבוע צריך. מבינו כבר. מצאו סתירה בעדויות, בקיצור, הגמרא אומרת, סנהדרין קטלנית הוציאו אחד ל-70 שנה להורג, ולדעתי זה גם היה רק למען יראו ויראו. אם הם רצו, גם את זה לא היו מוציאים להורג. אני בכלל לא יודע אם הוציאו, יכול להיות שזה גם כדי להרתיע את הציבור. כי מבחינה טכנית הסיכוי קלוש מאוד, אחד למיליארד, שאפשר להוציא מישהו להורג. אני שמעתי מהתגובות של האנשים פה על הדרשות שאנחנו נותנים, הרב בגדדי ועוד כמה שמדברים חזק ברוך השם. אז כשראיתי כמה חילונים ממצעדי התועבה וכל מיני מחללי שבת, שהם פוחדים מאוד שתהיה כאן מדינת הלכה חרדית. לכן הם נופחים הרבה באינטרנט. מאוד הם פוחדים שיום אחד החרדים פה יהיו הרוב, והם יהפכו את המדינה הזאת למדינה חרדית, והממשלה יהיו רק שומרי שבת, וממילא לא תוכל לחיות כאן אם אתה גיי, או אם אתה מחלל שבת בפרסיה, לא תוכל לחיות פה, תפסו אותך משטרה, הכניסו אותך לאבו כביר לאיזה יום יומיים, ואחרי זה, איך אומרים, יקחו אותך לאיזה הר פה, וכמו סטייל דאש. נעשו לך דאש. קודם כל יכולים להירגע. זה לא יקרה, זה לא יכול לקרות מבחינת טכנית. א', לא יהיה סנהדרין עד שלא יבוא משיח. וכשיבוא משיח, הם במילא ייעלמו מן העולם ברגע. פסוקים מפורשים. לא יישאר מחלל שבת אחד, אלא אם כן הוא תינוק שנשבע, שגדל באיזה סיביר או בקיבוץ, בחיים לא שמע כלום מתורה. אז אחד כזה יכול להיות שינצל, אבל רוב האנשים יודעים מה זה תורה, רבנים, אמת, שבת, כל הזמן ויכוחים, כל האינטרנט מלא בזה, כל היוטיוב, כל מכונית שנייה פה יש דיסק של איזה דרשן, הם לא יכולים להגיד לא ידענו, לא שמענו, לא ראינו. בסדר. עוד פעם, כתוב ובא לציון גואל, למי? לשווה פשע ביעקב. הוא לא בא בשביל הערומים בחוף הים בתל אביב. הוא לא בשבילם יבוא, רבותיי. רב רגיל פשוט, מתחיל בין 20,
בן 25, הוא בקושי ראוי להיקרא רב, הוא יבוא לחוף הים בתל אביב, הוא יקי ממה שהולך שם בשבת, מצער. משיח יכול להיכנס לכזה מקום? חכם עובדיה יכול היה לדרוך במקום כזה? פעם בחיים שלו הלך לים? אז משיח ייכנס לכזה מקום? למי המשיח בא? לשעדי פשע ביעקב. אבל בפני ששם הוא קיימת, לא תובל ושרץ ביעקב. בא לדרשות כל שני וחמישי, וממשיך עם החברה שלו איסורי קראת. קשה, כבוד הרב. בטח קשה. אם לא היה קשה, על מה אתה רוצה שכר? אם הכל קל, אז על מה אתה רוצה שכר? קשה לי, כבוד הרב. טוב מאוד. סימן שזה התיקון שלך. מה שהכי קשה לך, את זה אתה חייב לתקן. אם תתקן הכל חוץ מזה, נכשלת במבחן. צריכים לדעת את זה. הרבה לא יודעים את זה. יש הרבה פעמים נשים, חוזרות בתשובה, שומרות שבת, כשרות, כל ברוך השם, בודקות, תולעים, חסלת, מסלת, הכל זמן חומרה של חומרה. אבל מה? הלבשות לא צנוע. חסיות מעל הברכיים, שרונים קצרים מעל המרפקים, כל מיני פתוח, כל מיני בדי טריקו כאלה שנצמדים לגוף. כמו בגד ים. עם מלא ילדים בישיבה. ילדים שלהם פירות וזה, בעלה זקן עד הרצפה. חילול השם נוראי, כל צד שלה ברחוב 100 מיליון עבירות. כל העולם מסתכל עליה, כל המוחות המלוכלכים של כל הנבלות הסרוכות שמסתובבים פה, כל אלה שהביאו אותם מעמלק ומישמעאל. כל אחד שני מסתכל עליה, חושב עליה, כל הסוטים האלה. ובסוף היא מגיעה לשמיים, חושבת, היא מינימום רחל אימנו. אומרים לה, את אחת המחתיות הרבים הכי גדולות שיש. היא גם תקבל עונש יותר גרוע מהחילוניות, שיהיה לכם ברור, כי החילונית לא יודעת בכלל למה היא חיה. כך ילדה מתל אביב בת 12. מה החלום שלה? להיות דוגמנית ערומה על במות. זה החלום שלה, הכניסו להורים שלה בראש. קום שאבא שלה יערוק את עצמו, שזה מה שהבת שלו רוצה, הוא מלמד אותה שהיא ככה תהיה. מה אתה יכול לעשות לילדה הזאת, אני שואל אתכם. אפשר לתת לה עונש, שהיא מסתובבת ככה ברחובות כל החיים שלה? אני לא יודע, אני לא הייתי נותן לה עונש. אם אני הייתי לבית דין של מעלה, הייתי אומר לה, כבר נענש פעם אחת. יאללה, בדיל ויעבור. אבל אחת ששמעה דרשות, שמעה דרשנים, שמעה מה זה מוסר, היא יודעת מה זה בית כנסת, היא רואה, היא יודעת! וממשיכה ככה עם הבלוף הזה, להיות מחיית הרבים, כי קשה לי. לכולם קשה, זה קשה לו לשמור שבת, זה קשה לו עם החברה, זאת קשה לה עם הבגדים, זה קשה לו עם הכשרויות. לכל אחד יש משהו קשה, אם לא היה לך משהו קשה, סימן שגמרת את התיקון שלך, אתה לא צריך לחזור בגלגולים. מי שכבר אין לו יצר הרע לכלום, אין לו ניסיונות, אין לו כלום, אין לו מה לעשות פה בעולם. גמרת את התיקון. אם אתה פה, סימן שאתה לא מושלם. אם היית מושלם, לא היית פה. הבנתם? לכן לסיכום, ואולי אני אתן גם זמן קצת לשאלות. קודם כל, צריך להסיר בפניכם את הכובע. בחורים צעירים, באים, גדלו בעולם חילוני, עולם של חושך, חושך גמור. ובכל זאת באים ומנסים ויושבים פה. זה לא פשוט, זה לא דבר קל. אבל אם תעשו חפיף ולא תעשו נכון ולא תחזרו בתשובה כמו שבאמת צריך לחזור בתשובה, כמו שכתוב בהלכות תשובה, כמו שכתוב בשערי תשובה לרבנו יונה, בהלכות תשובה ברמב״ם, או בכל מיני ספרי הדרכה טובים שיצאו בדור הזה, למשל, זה חשוב מאוד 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 לשנות את הלבוש החילוני. זה לא נכון המשפט הזה, השם לא אכפת לו מהחיצוניות, רק מהפנימיות. זה נכון שהשם אכפת לו מהפנימיות הרבה יותר מהחיצוניות, זה ודאי. אבל החיצוניות מביאה לידי שינוי פנימי. השינוי הפנימי מתחיל בחיצוני. אי אפשר להשתנות להיות רבי עקיבא עם ג'ינס ועגילים. אין כזה דבר. לא היה ולא יהיה לעולם. אדם שנשאר עם ג'ינס וחורים בג'ינס וכל מיני נעליים של גויים ובלוריות מכאן עד התקרה, בחיים לא יהיה צדיק.
אין כזה דבר. יכול להיות שיש לו לב טוב, יכול להיות שהוא שומר שבת, יכול להיות שהוא נותן הרבה צדקה, הוא השתפר פי מיליון ממה שהוא היה, זה ודאי, כן. ודאי לא החילוני שהוא היה לפני שנה, כן. צדיק, בתשובה האמיתי, הוא לא. כי הוא מתלבש כמו גוי, וזה כבר חילול השם. וגם אלה שיש להם קעקועים, לעשות קעקוע זה כמו לאכול חזיר. זה לאו מהתורה, זה לאו מהתורה. בערך אותו דבר. זה לא סוף העולם. אפשר לעשות על זה תשובה. עשיתי לאו דורה איתה. זה לא קרת, זה לא עונש מוות. אני קצת אבכה, אקרא תהילים, מתחרט, אבקש מחילה, שהם יבין אותי. הייתי טיפש, הייתי בן 16, לא הבנתי. זה לא עיקר העבירה. העבירה היא החילול השם המתמשך, שבכל מקום שאתה הולך אנשים רואים אותך. אתה בא למקווה, רואים אותך הילדים החסידים, מתחילים להתלחש עליך ביידיש. וואי, זה יכול להיות, יהודים ככה הם כאלה גשמושים. גם. אז פתאום בן אדם אומר, וואו, שתבח שמו, מה אני בוכה על כסף? מה אני בוכה על זה? ומה אני בוכה על שידוך? ומה אני בוכה על זה? כל אבל אבלים. מזל שאני הולך, זה כבר 100 מיליארד דולר הייתי מוכן לשלם על זה, אם היה לי. 100 מיליארד רק כדי ללכת, ועוד 200 מיליארד כדי לראות, ועוד 700 מיליארד כדי לשמוע ולטעום ולדבר ולזכור. כל מערכת בגוף מאות מיליארדים. קיצור, אם תיקח את כל הכסף שבעולם, זה לא יספיק לשלם על גוף אחד של בן אדם מושלם. אם היית צריך לקנות קיבה, נגיד שהייתה קיבה אחת למחירה בעולם, והיו מוכרים את זה באוקשן, מחירה פומבית, ויש מיליון איש צריכים קיבה, אם לא הם מתים, אם לא יחליפו להם קיבה או כבד, עכשיו עושים מחירה פומבית. לאן, לכמה יגיע המחיר של קיבה? מה אתם אומרים? יכול להגיע ל-100 מיליון דולר בשקט, נכון? אם יהיה עשיר אחד, אני אקח את הקיבה הזאת בכל מחיר. זה אמר מיליון, זה שתיים, זה ארבע, זה שבע. לאט לאט העניים נופלים. לסוף בא איזה אחד שצריך, אכלת אותה, יש אחד מיליארדר, נתן 100 מיליון, לקח את הקיבה. מה עכשיו המחיר של הקיבה בשוק? 100 מיליון דולר. טוב, גמרת עם הקיבה, עכשיו צריך לקנות לב. ושאתה צריך לקנות מוח. כמה יעלה מוח? מוח אחד של האדם הכי טיפש בעולם, פלגמת גמור. מוח אחד בגודל של תפוח. יש לו פי 100 יותר חיבורים מכל מערכת הטלפונים והלוויינים בכל כדור הארץ. הנה, ככה, בגודל של הכוס הזאת, זה בערך הגודל שלו, המשקל גם. כל קווי האינטרנט, כל הקווי טלפון לכל הבתים בעולם והמשרדים, כל השלוחות, כל מערכת הנטוורק, התקשורת בעולם, לא מגיע לאחוז של מוח של קוף. שמעתם כזה דבר? יש כאלה גיבורים אומרים, האדם בא מן הקוף. אבולוציה. לאט לאט הקוף התמתח, הזנב התקצר, לאט לאט השערות נשרו, הייתה לו נשירה, ובסוף נהיה אלברט איינשטיין, הקוף. שומעים? יש שתי דרכים לערער על הטיפשות הזאת. אחד, פשוט להוכיח להם שהאבולוציה היא הכל בלוף אחד גדול, יש התחלה ויש סוף ואין את החוליות המקשרות, זה הכל השערות. במדע זה שווה אפס. אין, זה הכל השערות. ויש דרך עוד יותר קצרה, פשוט להתקיל אותם. בסדר, בסדר, האדם בא מן הקוף, מה שתגיד. אבל מי ברא את הקוף הראשון? אתה מכיר מישהו שיכול לברוא תא אחד? עזוב קוף. צערה אחת של הקוף שתצא מהגומה. במקום המתאים. אתה מכיר מישהו כזה? רגל של יתוש? מישהו עוד הצליח לברוא עד היום רגל של יתוש? אתם יודעים מה זה יתוש? אתם יודעים כמה הליקופטר אפאצ'י, כמה עולה לצבא? 15-20 מיליון דולר כל הליקופטר עם המערכות שלו. מטוס F-15 זה כמעט 100 מיליון דולר. ויש מטוסים עכשיו עוד יותר מתקדמים, 300-400 מיליון דולר כל אחד. אף אחד מהם לא מתקרב ליתוש אחד קטן, שאתה ככה הורג אותו בשנייה 300 מיליון דולר.
אתם יודעים מה זה יתוש? קודם כל היכולת תמרון שלו היא יותר טובה מכל מטוס קרב. חותך לך ימין, שמאל, עולה, יורד. לא עובד עליו, אין לו ג'י, אין לו מגבלות. היתוש, עכשיו היתוש, הוא עכשיו רוצה לתקוף. הוא בכלל נמצא 100 מטר ממך. הוא מגיע, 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 חודר בחור של החלון, הוא מסמן אותך, הוא כבר משם יודע על איזה וריד הוא יורד לך. שימו לב, הוא לא סתם נוחת עליך, כי בזמן הנחיתה, שנייה לפני שהוא יורד, הוא משפריץ עליך ספרי, מרדים לך את המקום לאלפית השנייה, מתיישב, יש לו מקדחה שהיא שווה למקדחות של הבניינים הגדולים האלה, קיר של בטון של 7 מטר. תביא עכשיו מקדחה ותקדח בבטונדה של 7 מטר, כמה שנים ייקח לך? תחשוב, התחלת בגיל בר מצווה, גיל 70 גמרת. מה אתה עושה? תכלית החיים, חופר בור בבטונדה. הוא ירד באלפית השנייה, הוא ידע כבר על איזה וריד הוא יורד, מיד הוא השפריץ את הספרי במקום, נחת, קדח באור, שאב את הדם, אמרי, וההשפעה של הספרי, בדיוק שנייה וחצי אחרי, היא פגה, ואתה מתחיל להרגיש את הגירות. והוא קיבל מנת דם, עכשיו הוא מסודר לכמה ימים. נו, מה יותר מתוחכם, זה או אפאצ'י? אתה מבין מה זה השם? עכשיו תכפיל את זה במאות מיליארדים של יתושים, וטריליונים של זבובים, וכל מיני פרפרים, וציפורים. כתוב גם ציפור מצא בית, הוא דרור כן לה. מה פירוש הפסוק הזה? מה דוד המלך רצה להגיד פה? מה, אני לא יודע שלציפור יש כן? זה אפילו ביאליק ידע, כן לציפור, לא? ידע, שפן קיבל נזלת, כן לציפור, ובכן יש ביצים. לא לימדו אתכם את זה בגנון? אז מה דוד המלך חידש? גם ציפור מצא בית, ודרור כן לה. מה זה גם ציפור מצא בית? היה צריך להגיד גם ציפור בנתה בית. נכון? גם ציפור בונה בית. מה זה גם ציפור מצאה בית? עכשיו יש לך GPS, זה שאלה שהמציאו את הווייז, ישראלים מכרו את זה באיזה 3 מיליארד דולר, לא יודע כמה. סכום אסטרונומי, אפילו בקנה מידה עולמי, לא רק ישראלי. פיתחו את זה עם הלוויינים, כל המפות של כל העולם, זה דבר מאוד מתוחכם. יודע כל מצלמה, כל מהירות של כל כביש בעולם, כל אין כניסה, כל מקום של שיפוצים, הוא כל הזמן מתעדכן, זה לא דבר פשוט. אבל כמה פעמים ה-GPS הזה עמד לגמור לנו את החיים? אתה בא עכשיו מחיפה לתל אביב, מגיע לבקה אל גרבייה, פנה שמאלה. אבל עכשיו, בזל שאנחנו ישראלים, אמריקאי מסכן עכשיו, אומר לו מקה לפט. נכנס לבקה אל גרבייה לניו יורק, כבר לא יחזור. מי יודע כמה הם הרגו ה-GPS האלה עד היום. מה, היה קבוצה של חסידים, זה הכניס אותם לאיזה מקום, עשו להם לינץ'. אתם זוכרים, שרפו את האוטו והתפילין נשאר באוטו, נשרף גם, ובסוף הם ברחו לבית של ערבי שיחביא אותם עד שהצבא הגיע. אתם זוכרים את זה לפני שנה? קבר יוסף, כן. ברמאללה עם החיילים. לא, בקבר יוסף. זה קרה כמה פעמים, גם בחברון, גם בשכם, גם בקבר יוסף. בקיצור, מה אני אומר פה? גם ציפור מצא בית, אם פעם הייתם בערים, פה בערים אין הרבה עצים, יש קצת עצים בצפון, זהו. אבל נגיד אם אתה נוסע בניו יורק, מניו יורק לכיוון, זה נקרא אפסטייט, לכיוון קנדה, יש לך מיליארדים של עצים, לא מגזים, אין סוף, אתה נוסע שעה, שעתיים, שלוש, כל הערים מלאים במיליונים של מיליונים, בלי סוף עצים. עכשיו, אם אתה מלמעלה, זה נראה כמו אוקיינוס ירוק. במטוס שאתה בא, הכל ירוק. מיליארדים של ענפים. והם כולם מכוסים מלמעלה בירוק. עכשיו ציפור בנתה לכן על אחד ממאה מיליארד עצים. על אחד ממאות מיליארדים של ענפים. בים, אוקיינוס ירוק, היא הולכת מרחקים, קילומטרים, להביא אוכל, תולעים, להכיל את הגוזלים. אחר כך היא עפה
היא יודעת להיכנס בדיוק בחריץ, איפה שהקן מלמטה, מצמרות העצים, להגיע בדיוק לגוזלים, בים של מאות קילומטרים ירוקים, היא יורדת בדיוק על המילימטר הנכון כדי להכיל את הגוזלים. יש GPS יותר מתוחכם מזה, וזה רק ציפור אחת. ולציפור השנייה, ולשלישית, ולנשר. אם אדם היה קצת מתבונן בעולם, בלי שיעורי מוסר בכלל, הוא היה כל היום רק מדבר עם הקדוש ברוך הוא. ענק אתה, מדהים אתה. רואים איזה אומן, עכשיו הייתי במלון הזה שם, היה שם כל מיני תמונות של אומנות. אני האחרון שחובב אומנות, כן? אבל אני אומר לכם את האמת, באמת, עבודות מרשימות. אומנים מוכשרים, באמת, ציורים משגעים. התפעלתי, אמרתי, וואו, איזה מוכשר זה שצייר את זה, וזה, זה ציורים, כל מיני חסידים, דברים, ירושלים. אבל רואים שזה כל תמונה מאות אלפי שקלים, זה לא סתם. בקיצור, אתה רואה אומן צייר תמונה, אתה מתפעל. אדם המציא מחשב, אתה משתגע, וואו, המציאו את כל הטלפונים החכמים, 500 דברים זה עושה באותו זמן. זה לא דבר פשוט, להמציא כזה דבר. כמה זה הפך את העולם, כמה מאות מיליארדים אנשים הרוויחו על זה. כל זה לא ישווה לחוט השערה לעומת הדברים שהשם עושה בעולם. כל רגע ורגע. אתם מכירים מערכת שיכולה לנתח 7.5 מיליארד אנשים כל שנייה ברגע נתון ולווסת את עצמה לפי כל שנייה מה שקורה בעולם? 7.5 מיליארד אנשים? אתם יודעים מה זה הקדוש ברוך הוא? כתוב, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. מה פירוש? שמספיק שהקדוש ברוך הוא ינום לשנייה. שנייה אחת, אומר, בוא אני אלך לנוח. שבת אחרי צהריים, הראש כבד. הקדוש ברוך הוא אמר, טוב, גם לי מגיע לנוח. כתוב, שינה בשבת תענוג, לא? אז הקדוש ברוך אמר, יאללה, אני אקח איזה רבע שעה הפסקה. ינוח, מה יקרה בעולם? אם הקדוש ברוך הוא ינום לשנייה, מה יקרה בעולם? מי יודע? מיד יחרב העולם. מיד יחרב העולם. אני כבר לא מדבר על כל מערכות הטבע, שזה הכל מהאנרגיה של השם. לרגע אחד תפסיק את האנרגיה בעולם. אם תפסיק את האנרגיה האטומית בעולם, כל העולם דואך לכדור בגודל של מסטיק עגול. ידעתם את זה? כל כדור הארץ, מיליוני קילומטרים. כדור הארץ הוא ענק. ראיתם בניינים, איזה גודל במנהטן, כל בניין? כמו 4-5 פה. ענקים, רחבים, בלוקים שלמים. כל הבניין הענק הזה שאתה רואה, או איזה ער ענק, או כל מה שאתה רק רואה, זה הכל אחיזת עיניים. רוב האנשים לא יודעים פיזיקה, לכן הם לא מבינים איך זה עובד. עכשיו אתה רואה את כל העולם הזה, זה הכל אחיזת עיניים. מה שאתה רואה הוא לא באמת קיים. למשל, הבניין הגדול הזה הוא תנועה של אטומים כל כך מהירה, שזה יוצר אשליה כאילו יש לך קיר ברוחב של 50 מטר. אין כזה קיר. כל החומר זה אשליה, זה תנועה מהירה של אטומים, מי שמבין, אלקטרון ואטום, הם זזים בתנועה כל כך מהירה שזה נראה כאילו הקיר מלא. אני אתן לכם משל, תבינו, וינטלטור. יש לו 4 זרועות, נכון? כמו פלוס הוא נראה. עכשיו, כשאתה לוחץ והוא מתחיל להסתובב לאט, רואים שזה 4 ידיים מסתובבות, נכון? אם אתה מגביר הילוך, כבר לא רואים 4, רואים עיגול שלם, נכון? אם אדם לא מכיר בחיים לא ראה וינטלטור, והוא מסתכל על זה, נגיד שזה שחור, הוא רואה עיגול שחור, מלא. אבל האם באמת יש עיגול שחור מלא? אין עיגול שחור מלא. יש 4 זרועות, ואם העיגול מסתובב פי 100 יותר מהר, מספיק אחד אפילו. אחד, הוא יראה עיגול שלם. זה כל העולם. ברגע שאתה מסלק את האנרגיה של הקדוש ברוך הוא מהעולם, על המקום הכל מתפרק ודורך למסה של מסטיק, זהו. זה כל העולם הזה. תחשבו מה זה, כל הגופות, כל החיות, כל ההרים, הכל. זה דבר אחד. אני לא מדבר על זה אפילו. אני מדבר מההיבט של עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. מספיק שהקדוש ברוך הוא לרגע אחד ינום.
והוא פספס רק דבר אחד שקרה בעולם. איציק הכניס סתירה למשה. זהו. את הקטע הזה, זה ברח לקדוש ברוך הוא מהרדאר. כמובן שזה הכל בלא יצויר, כן? אין כזה דבר, לא להתבלבל. מה יקרה בעולם עכשיו? כל מערכת הצדק של העולם מתמוטטת. כבר אי אפשר שיהיה צדק. כי כל המערכת של הצדק בעולם זה כמו באפקט הפרפר. שמעתם מה זה אפקט הפרפר? פרפר פה עכשיו ברמת גן החליט להזיז את הכנפיים. בעוד שנה זה ישפיע על ברוסלי בסין. זה משפיע על כל העולם. זה גורם להדף, שגורם לזה, שגורם לזה, שגורם לזה. מדהים איך הטבע עובד. אנשים לא מבינים. מה שאתה קורא לך היום, יכול להיות שזה דבר שהתחיל בסין לפני שנה, שנתיים. ועכשיו זה מגיע אליך. לפעמים אתה רואה באמריקה טייפונים, אוריקנים, פתאום זה בא מעיף בניינים באוויר, בתים שלמים עם האנשים והמכוניות, זורקים אותם באוויר כמו צעצועים. כמו צעצועים הם עפים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה נקרא אפקט הפרפר. ברגע שאחד נתן לשני סתירה והשם לא ראה את זה, עכשיו השני נפגע, הוא רוצה לנקום. מחר הוא בא עם סכין, הוא דוקר אותו, אבל חלק מהמערכת של הצדק היא חסרה בפרוטוקול. כל מערכת הצדק. יכול להיות שבגלל הסתירה הזאת הוא נפגע ולא הלך לעבודה, ובגלל זה פיתרו אותו, והילדים שלו נהיו רעבים, והם ידרדרו לפשע, ואחד מהם הרג את הנשיא, ובגלל זה עכשיו נהייתה מלחמת אטום, וכל זה התחיל מסתירה של בן אדם לאדם ברחוב. אז אם הסתירה הזאת נעלמה, יש בכל איבד שליטה על כל העולם. אתם מבינים? כל התהליך התחיל ממשהו שהוא לא מופיע במערכת. כמה פעמים באו אנשים וסיפרו לך סיפור, והיית משוכנע איזה מסכנים, ויו, איך סובלים. למשל, זה בדרך כלל קורה בעניינים של שלום בית. בא איזה גבר, מספר לך דברים על אשתו, אתה אומר, מסכן, איזה מרשעת, הוא נפל. עד שבסוף אתה מתחיל להריח, משהו פה לא מסתדר בסיפור הזה. יותר מדי חשוד. תביא גם את הגברת, נשמע את דעתה. פתאום אתה רואה איזה מלאכית מגיעה, ככה, סתמים, היא לא מסוגלת להרים את הכל אפילו. והיא עוברת ממנו התעללויות יום ולילה, ומעליל עליה, ומענה אותה, ומה לא? פתאום אתה אומר, איזה תמים אתה. איך הוא תיאר אותה, חשבת זאת, ושתי צדיקה לידה. ובסוף הכל הפוך. פעם היה מקרה כזה אצלי. איזה אחת התקשרה להתלונן על בעלה. איזה זוג של אנשים פרסים באמריקה. איך היא אמרה מה הוא עושה לה וזה ופה ושם. אמר, טוב, תבואו אצלי, נשמע מה. נראה איך אפשר להציל את המצב. כשהגיעו אליי לבית הכנסת, קיבלתי שוק. ראיתי גבר פרסי ענב, ביישן, נחמד. וראיתי שהיא מתעללת בו באכזריות נוראית. והוא בוכה, היה בוכה, ממש כמו תינוק בוכה. ופתאום התברר הכל הפוך. היא כביכול הביאה אותי לעזור לה לנגח אותו. אמרתי לה, אני מצטער, את אשמה בהכל. בהכל. וזה מין רב אתה, אני הבאתי אותך שתעזור לי וזה. אנשים לא מחפשים את האמת, מחפשים להיות צודקים, מחפשים לנצח. תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. תהיו דוגרים אבל. כל יום אתם מתפללים לקדוש ברוך הוא שיציל אתכם מהאויבים שלכם, נכון? כל אדם, זה חלק מהתפילה, נכון? והרבה גם מוסיפים בסוף. תציל אותי מההוא ומההוא וזה, וחתום פה שטן ואל יסטין עליי, זעום בו ועידום, נכון? כמה מכם בחיים, פעם אחת, אתם יודעים מה? פעם אחת בחיים, קרה לכם שאתם התפללתם בתפילה ואמרתם, ריבונו של עולם, אם האדם הזה שנלחם בי ורוצה לפטר אותי ורוצה להזיק לי ואומר עליי דברים, אם הוא צודק, אני מתחנן אליך, תעזור לו שינצח אותי, שישפיל אותי עד אפר, שיצליח בפיתורים, שיזרקו אותי פה מהעבודה, כי הוא צודק, כי זו האמת,
תזכה למצוות. תעזור, תעזור לו, תעזור, אני מבקש ממך, תעזור לו, כשיהיה צדק בעולם. אני הרשע והוא הצדיק. הרי, זה רצונך, נכון? שהצדיק תמיד ינצח את הרשעים, לא? אז אם הוא צודק, אז הוא הצדיק ואני הרשע, אז תעזור לו. קרה לכם פעם שהתפללתם שהאויב שלכם יצליח לנגח אתכם או לא? זה לא קורה, נכון? בגלל שאנחנו רחוקים מהאמת, כמו מפה עד זימבבואה. אין לנו בכלל קשר לאמת, בוא נהיה אמיתיים. אבל דוד המלך בתהילים, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אם שאול וחייליו צודקים, שיתפסו אותי, שיחתכו אותי לחתיכות. אם הם צודקים, אני לא רוצה טובות. לא רוצה ניסים להינצל. מה פתאום? אם אני חייב, שיתפסו אותי ויהרגו אותי, מה השאלה בכלל? זה פלא. רוב האנשים, תציל אותי, תציל אותי, תציל אותי. כל אלה שגונבים ממס הכנסה. שראית פעם אחד שמתקשר, ריבונו של עולם, דינה דמלכות הדינה, תעזור לחוקר הזה שמרחרח עליי בביזנס, שיתפוס את החשבון שלי בשוויץ, שאני נוסע לשם 5 פעמים בשנה, תעזור לו. זה לא קורה, נכון? ימח שמו הרשע הזה המן, תעבר את עיניו. שלא יקום בבוקר, ריבונו של עולם, אני שומר שבת, הוא רשע, אוכל שרצים. מה זה קשור? הוא יקבל את הגיהנום שלו, החוקר. אבל האדם לא מתפלל שהאמת יצא לעולם. זה מדרגה ענקית. מי שמתפלל, פעם אמר לי הרב משה מלכה, עליו השלום, הוא היה איש אמת במדרגות ש... לא יודע אם זכיתי לראות כזה דבר. קודם כל הוא אמר לי, בפרנסה אסור להתפלל לכסף. תן לי כסף, סגור לי עסקה, תעזור לי לקנות בית. זה לא תפילות נכונות. כי אתה לא יודע מה טוב לך. רק השם יודע מה טוב לך לטווח רחוק. לפעמים זה אולי טוב לך, אבל לא טוב לילדים שלך. השם מסתכל על כל התמונה. השם גם יודע את כל מה שהשטן מקטרג עליך. הוא יודע שאם הוא ייתן לך יותר מדי, אז השטן יהיה לו כוח נגדך. פעמים הוא משתיק את השטן בזה שהוא לוקח ממך כל מיני דברים. אמר לשטן, מה אתה רוצה? הרגע הוא קיבל מכה, עכשיו התפרקה לו העסקה, פה הוא לא קיבל משכנתה, הפסיד את הבית. זה נותן לך אורך ימים, עוד שנתיים, עוד 4. הקדוש ברוך הוא יודע את כל המערכת. אבל האנשים לא רואים את כל המערכת. אז הוא אמר לי, צריך להתפלל בפרנסה, ריבונו של עולם, תן לי את הפרנסה המתאימה לי ביותר שאוכל להידבק בך. אם זה עושר, תעשה אותי עשיר. אם בעוני אני אדבק אליך, תעשה אותי עני. לא מבקש לך להיות עשיר כמו כולם. אני רוצה פרנסה מתאימה בדיוק למצב הכי אידיאלי, שעל ידיו אני אתקרב אליך. אתה מכיר את הנפש שלי יותר מני. מתי לדעתך אני אהיה יותר צדיק? כשאני ארוויח מיליונים? אולי אני באמת אדם מכיר טובה, לא כפוי טובה. כמה שאתה נותן לי יותר, אני כל כך מרגיש חייב אליך, אז אני מתחיל פתאום ללמוד עוד תורה, ולתת לעניים, ולהכניס ילדים לישיבות, ולתרום להם תפילין. למה? אני מרגיש כל כך שאני חייב להשם. אז מתוך העושר נהייתי צדיק. מזכה הרבים. ולפעמים בדיוק הפוך. איך שבא העושר, הלך הקשר עם השם. מה קרה, משה? הוכיחו לי באינטרנט שיש טעויות בגמרא. זה לא הסיבה. סתם דמיונות הכל. הוא עשה כמה מיליונים, וישמן ישרוד ויבט. שמן תאווית הקסיטה, ביתו שלו. אני אשאל אתכם שאלה. למי עד על הלב אבל, מהי הסיבה העיקרית שכל הדתיים בעולם בגללה הם דתיים? אפילו גויים, בדת הטיפשית שלהם. כל מי שמגדיר את עצמו כאדם דתי שהוא רוצה קשר עם הבורא, מוסלמי, נוצרי, יהודי, כל מי שאתה רוצה. מה הסיבה העיקרית שבעקבותיה אנשים נכנסים לדת או שומרים את הדת? עכשיו אני כבר יעזור לכם לא להגיד שקרים. רגע, אני אעזור לכם לא להגיד שטויות. רגע,
אם אתם רוצים להגיד לי יראת שמיים, כי זו האמת, כי הייתי בסמינר, כי הרב הוכיח לי שהתורה מן השמיים, כי זה רצון השם, אני כבר מראש אומר לכם, אל תעשו פשלות לעצמכם, כי זה באמת אמור היה להיות ככה, אבל במציאות זה לא ככה. שכר מאונס זה סוג של יראת שמיים, זה יראה מן הפחד, אבל זה בגלל שיש השם. הלוואי שגם זה היה התשובה. אפילו זה לא התשובה. מי יודע מה התשובה? אני אתן לכם רמז. זה כתוב בפרשת עקב. לפני שבוע, 8 ימים קראנו את זה. בנאום של משה רבנו, לא אני אומר, שלא תגידו אני חידשתי חידוש. אני רק אומר מה שמשה אמר. קצת מחדד את זה לאוזניים שיבינו קצת יותר. משה אמר את זה בנאום שלו לעם ישראל. הברכה זה בפרשה של אתמול. ראה אנוכי נותן לפניכם את הברכה ואת הכללה וכו'. אני מדבר על הפרשה של לפני שבוע. מהי הסיבה שבן אדם הוא דתי? מהי? לפי משה רבנו. אליבא דמשה רבנו. מה אתם אומרים? יפה מאוד. אמר פה החכם, כסף. מצבו הכלכלי. איפה זה כתוב? תשמעו, איך אומרים, יש כלל ביהדות שאדם אומר משהו, למשל לאו, מלאו אתה שומע הן או מהן אתה שומע לאו. אתה מבין גם את הצד השני. תשמעו מה משה אומר לעם. משה מזהיר את העם, תיזהרו לכם שאחרי שאתם תבנו בתים, בתים גדולים, וישבתם בהם, בתים אשר לא אתם בניתם, כן? וכסף וזהב ירבה לכם, ובקר וצאן וכל אשר לך ירבה, מה יקרה לכם? אחרי שתתעשרו ויהיה לכם כבר הכל, גם בהמות, גם כסף, גם תכשיטים, גם בתים, בארות, הכל, מה יקרה לכם? תשכחו את השם ותרדו מן הדרך. משמע, כל עוד אין לבן אדם בתים וארמונות ובארות ומכוניות ובהמות וכסף וזהב כמה שהוא חולם, כל עוד הוא לא הגיע אל הקו הנחשק, הוא עדיין בקשר עם השם. ביום שהוא יגיע אל הנחלה הכלכלית, יש סכנה חמורה מאוד, לא, זה משה רבנו דורש, לא אני, שמיד הוא יבעט בהשם, פסוקים מפורשים בתורה. רואים שהשם מחזיק את האדם במחסור מסוים, כי הוא יודע שזה מה שיקשר אותו אליו. אם אני אתן לו, הוא בועט בי. והגמרא אומרת את זה בברכות. לפי התוספות הוא שואל בכלל, בשביל מה צריך להתפלל? הרי הכל נגזר בראש השנה. נגזר לך הכל. וגם הגמרא אומר, אם הכל כבר נגזר בראש השנה, אז למה לא? השם לא נותן את זה בראש השנה. ובשנה הבאה ייתן עוד פעם את התקציב השנתי. למה נותן את זה יום יום שעה שעה למשך 365 ימים בשנה? אז חז"ל נותנים משל על זה, כמו אבא ובן. אם ייתן לו את כל, הוא עכשיו הולך לאוניברסיטה, אני יודע, לחודשים. הוא צריך כל שבועיים שלוש לבוא לשבת, לביקור. נכון? אם אבא ייתן לו את כל התקציב השנתי עד השנה הבאה שמתחיל הסמסטר, הוא לא יבוא כל השנה, גם לא יתקשר. בנים גיללתי ורוממתי והם פשעו בי. אבל אם הוא נותן לו כל שבוע את השבועית, פתאום הוא נהיה ילד צדיק. כל שבוע מופיע לשבת, מגיע יום שישי, שולחן שבת. מה מניע אותו? ממוצא שבת, שאבא ייתן לי את החיבוק וישים לי את הכמה מאות שקלים בקיץ. זה מה שמניע אותו לבוא להורים. זה בושה להגיד את זה, אבל זו המציאות היום. זו המציאות של העולם. פעם איזה אחד, זקן, החליט, אני אהיה חכם. אני לא אתן לילדים שלי את הירושה אחרי מותי. מה הרווחתי? אני לא אראה איך הם נהנים מהכסף שלי. אני, יש לי 3 מיליון דולר. אני אתן לכל אחד מהשלושה בנים שלי $1,000,000 בחיי, ואני אראה איך הם נהנים וקונים בית יותר מרווח וקונים בגדים לילדים, לא? חכם או לא? מה אתם אומרים? חילק להם את כל כספו, הזקן.
עד אותו יום, כל שבת היו רבים האחים, אצל מי הוא יאכל בשבת. כל שבוע ויכוחים בין הבנים, בין הקלות. לא, מה פתאום, הוא היה אצלכם לפני שבוע. עכשיו תורנו. איך שחילק להם את הכסף הזקן? לאט לאט, תוך שבועיים שלוש, שכחו אותו. פתאום אין הזמנות לשבת, פתאום כלום, הוא יושב גלמוד בבית, לא מתעניינים בו יותר, לא הנכדים, לא כלום. הוא בא אל הרב, אומר לו, כבוד הרב, נראה לי שטעיתי. אומר לו, הרב, הלכת נגד חז"ל. מה אתה נותן את כל הכסף שלך בחייך? אבל אל תדאג, אני אוציא אותך מזה. אומר לו, מחר בבוקר תתקשר לבן שלך הבכור, תגיד לו, אני צריך שתביא ון, ואני צריך ללכת לקנות כספת. הבן שלך ישאל, אבא, מה אתה צריך כספת? תגיד לו, יש לי אבני חן ויעלומים שאני אספתי במשך השנים, ואני לא מרגיש בטוח כבר להשאיר אותם פה בבית, באים פה כל מיני טיפוסים בבניין, אני רוצה כספת. מאותו רגע החיים שלך התיישרו, ותראה איך רבים עליך עד יום מותך. הוא קרא לבן, אומר לו, יש לי כל מיני אבני חן, רובי וספייר ויעלומים, שווים הרבה כסף, וזה מסוכן פה. אין שום בעיה, למחרת שלושת האחים הופיעו. הגיעו, הלכו לחנות, קנו כספת, התקינו אותה כל היום עם זיעים, מתקינים את זה בקירות. שבע שנים הוא חי, זה מעשה שהיה, אמיתי פה בארץ קרה המקרה הזה. שבע שנים הזקן חי, וכיבדו אותו יותר מה שכיבדו את סדאם חוסיין בארמון שלו. ככה כיבדו אותו. יום אחד נפטר. העורך דין מתקשר לשלושת האחים, טקס גילוי, לא המצבה, טקס גילוי התחולה של הכספת, כולם להגיע. הגיעו כולם לבושים, הקלות, הנכדים, הבית כולם ככה שוקק בהתרגשות, היא כבר חושבת איזה רובי יהיה לי, ורוד, אדום, כל אחד בא ככה וזה, פתחו את הכספת, רואים ערימה של חול. ערימה של חול ופתק תקוע בו. ככה יעשה לבנים כפויי טובה סוררים אשר חמדו את ממון אביהם. קינים נתן להם, חול של ים. יצאו משם אבלים וחפויי ראש. שומעים? זה המציאות. הגמרא אומרת, היה אחד רב בנאה. באו אצלו דין תורה. יש איזה, היו איזה שבעה בנים, ויום אחד אחד שומע אותו אומר לה, היא אומרת, האמא אומרת לבת שלה, תעשי עבירות, אבל תדאגי שלא יתפסו אותך, תתחפשי, תלכי לעיר אחרת, מה את פה בעיר? תעשי כמוני, האמא אומרת לבת שלה, תעשי כמוני, הנה תראי, כל השבעה אחים שלך, כל אחד מהם מאבא אחר. אני כולם ממזרים. עכשיו הבן הזה שמע ככה, השתגע. מה זה? מה נעשה עכשיו? יום אחד, סליחה, זה לא הבן שמע, זה האבא שמע. האבא חי, האבא שמע. שאשתו מספרת לבת שהיא בעצם בגדה בו שבע פעמים. האבא השתגע, כתב צוואה. כל, עכשיו היא אמרה לו שבן אחד הוא מאבא שלך וכל השאר מאחרים חוץ מאחד, והוא כתב צוואה, כל נכסיי לבני היחיד. ועכשיו הבנים לא שמעו מהסיפור, רק אבא שמע אותה מספרת לבת. הגיעו כולם לרב, אומרים לו, כבוד הרב, אנחנו שבעה בנים, הוא כתב לבני היחיד, מה הולך פה? יש פה איזה סוד בצוואה, ילמדנו כבודו. אמר להם, כן, כן, תיקחו מחר בבוקר מקל, תלכו לקבר שלו, כל אחד מכם יקה על הקבר חזק, אוי לך, בוש ויחלם, איך אתה ככה הכנסת בין האחים מתיחות, ואתה לא אומר של מי הממון, תקעו חזק בקבר. טוב, למחרת אחרי צהריים חזרו כולם לבית דין, אומר, נו, היקטע, כן, כל הקריזה שלי הוצאתי על הקבר. עברתי עליו את המקל,
השני, השלישי, הגיע לשביעי, אומר, נו, גם אתה הלכת להרביץ? אומר, לא הלכתי, כבוד הרב. אומר לו, למה? אומר, לא מסתדר לי שאני אלך ירביץ על הקבר של אבא שלי בשביל כסף. אני בן שלו, מה, אני יכול להרביץ על הקבר שלו? אומר לו, כל הנכסים שלו אליך, אתה הבן היחיד שלו. בן אמיתי! לא יכול להקות עם מקל על הקבר שלו. בנים אתם להשם אלוקיכם, כתוב בתורה. בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים. לא תלכו בחוקות הגויים, אשר אנוכי משלח מפניכם. אני מזורק אותם פה מארץ, מכניס אתכם. כי את כל התועבות האלה עשו הגויים, ועקוץ בם. מה זה עקוץ בם? מלשון קץ. גמרתי איתם. ירדו לי מהעיניים. למה אני לא סובל יותר את הגויים? בגלל שתי סיבות. עבודה זרה, כמו שכתוב בפרשה, ראינו לנקות את כל הארץ מהגילולים שלהם, לבאר את הרע מקרבנו. עבודה זרה וזנות, זימה. שני הדברים שהשם שונא הכי הרבה. זימה, זנות, עבירות מין, ועבודה זרה. השם שונא את זה. ורואים שהרבה פעמים העונש הזה הוא מוות. בעבודה זרה ראינו בפרשה שכתוב שאם אחיך, בן של אמא שלך בא עכשיו ואומר, אתם שניכם אותו אמא, אותו אבא, אומר לך, אחי, מצאתי איזה מקשף בקרמל, תביא את התינוק החולה שלך, כל הרופאים לא עזרו, הרבנים לא עזרו, שום דבר, הוא עומד למות הילד, תביא אותו אליו, יש לו שם איזה פסל, הוא עושה כל מיני דברים, הוא אומר, תראה תוך שעה ילד מבריא, קם כמו אריה, הוא רץ לשחק כדורגל עם החבר'ה. ניסיון לא קל, נכון? מי רוצה שהילד שלו ימות? זה אפילו לרבנים זה ניסיון קשה. צריך אמונה חזקה מאוד. הילד שלך נמק לנגד עיניך, או אשתך, או אחיך, או ההורים שלך, לא משנה, כן? מישהו שיקר אליך. ואתה בא לרב, הוא מתפלל, קורא תהילים ומשתדל, ושום דבר לא ישתפר. בא להוא, בא לזה, ותעשה ככה, תקרא זה, כבר שנה עברה, והמצב רק הולך ומחמיר. בא לך איזה אח שלך, איזה בן דוד שלך, איזה שותף שלך, אומר, בוא, אני לוקח אותך עכשיו לזה אחד, איזה נוצרי אחד בכרמל, בתוך הכנסייה שם, יש לו איזה פסל, הוא אומר כל מיני לחשים, אני מתחייב לך, אם לא, 10,000 דולר אני נותן לך. בוא איתי! רבותיי, יש פה טעות שהרבה לא שמים אליה לב. האח הזה שלך, או הבן דוד הזה שקורא לך לבוא ולעבוד עבודה זרה, לא כתוב בתורה שהוא לא מאמין בהשם. אם עכשיו ישאלו אותו מי ברא את העולם, השם אלוקי ישראל. בראשית ברא אלוקים, השם לא מכחיש בכלל. הנוצרים, הם לא מכחישים שהשם ברא את העולם. הם רק עשו לו בן, המציאו לו בן. יעני עוד ישות, שיתוף. הוא בא אומר לך, מה אחי, אני גם חרדי, מה? אבל זה עובד, תכלס, אתה רואה בעיניים. תוך שעתיים שלוש הילד קם. זרוק ממנו את כל המכשירים, הכל, בבית חולים. עוד שבוע הוא כבר עם שערות, עם טלטלים, כמו של ג'קי מקייטן. זוכרים איזה טלטלים היה לו? עליו השלום. הילד יגדל טלטלים תוך שבוע. אז זה ניסיון לא קל. עכשיו זה שמביא אותך לעבודה זרה, הוא מתכוון לטוב או מתכוון לרע? מה אתם אומרים? זה ידוע, זה נכון. הדרך לגיהנום רצופה בכוונות טובות. אבל תכלס, בינינו, הוא מתכוון לטוב או לרע? רוב האנשים פועלים על פי הלב. לרוב האנשים אין שכל. מה שמניע אותם זה רק הרגשות. כמות קטנה מאוד של אנשים בעולם הם רציונליים. הם עובדים רק לפי השכל, לא לפי אמונות תפלות, לא לפי סיפורי סבתא, לא מה שמספרים להם כל מיני צ'יזבטים בספרים. הכל אצלהם בדוק ומדוד, הם בודקים מה ההיגיון, מה הסברה,
מה נתקבל על השכל הישר, מה נגד התורה, מה לא, מה רצון השם פה בעניין. זה בודדים. אלה בדרך כלל זוכים להיות רבנים גדולים שמשפיעים על העולם. רמח"ל, רמב"ם, גאון מווילנה. רוב האנשים זה הכל רגשות. עכשיו אחיך שלח את הבן שלו אליך לאמריקה שיעבוד אצלך בחנות, שיתחיל קריירה, ופתאום תפסת אותו גונב כסף. רוב האנשים מה יגידו? משפחה, הורים שלי פגעו, אם אני אשלח אותו עכשיו, לא נעים. נעלי מים. מה השכל אומר? בן אדם כפוי טובה שמביאים אותו, מאכילים אותו, נותנים לו מקום לגור, הדוד שלו, ונותן לו עתיד והכל, והוא גונב ממנו מהקופה, צריכים לזרוק אותו לאלף הזזל. אסור לרחם על אחד כזה. כפוי טובה כזה. שיהיה בן אדם אחרי זה שיבוא נעזור לו. אתה לעזור לכזה כפוי טובה? זה ההלכה, זה הדין. בן אדם יוריד אותך לכביש, יגנוב לך את הכל. אבל אנשים הולכים לפי הרגש. אז הוא עכשיו מתכוון לטובה. והאבא של התינוק החולה לו עלינו, הוא סך הכל לא שחלילה רוצה לכפור בהשם. הוא רוצה תוצאות. מה, יש היום כמעט דתי אחד שלא הלך לבאבות? מי כאן יכול להרים את היד? בחיים לא הייתי אצל בבא. הנה, בקושי 20 איש, 30. זהו. הרוב היה אצל בבות. אומרים לך שזה בבא פלוני, אלמוני, עושה ככה, לחשים, כמעות, או קוספוקוס, אומננה, מתחת לקרית. העיקר תמלא את הגרטל, את הקערה, כל מיני כאלה. יש כל מיני גם כינויים פה לבבות בארץ. נותנים להם כינויים. הלוחש הזה, אני שכחתי כבר. המאיר, לא יודע. בקיצור, בינתיים אף אחד פה לא רשע. זה רוצה להציל את התינוק של אחיו, וזה רוצה להציל את הבן שלו. ושניהם מאמינים בהשם. מה אומרת התורה לעשות? שזה שהציע לך לבוא לאליל, צריך להרוג אותו. מי? לא הבדין. אתה צריך להרוג את אחיך, או את הבן דוד שלך. וגם אם זה הרב שלך, אתה צריך להרוג אותו. הוא אמר לך לבוא לעבודה זרה, למרות שהוא מלמד תורה, והוא מאמין בהשם. הכל. הוא רק אמר, תשמע, יש איזה פסל, עבודה זרה, תכל'ס זה עובד. שאלתם את עצמכם פעם, איך בימים של פעם רצו לעבודה זרה? איך? איך רצו לעבודה זרה? הרי אנשים, כולם היו, שמעו את השם, כולם שמעו, אנוכי השם אלוקיך וכו'. אז איך הלכו לעבודה זרה? השם נתן כוח גם לעבודה זרה. בדיוק. בן אדם היה רוצה לראות תוצאות מיידיות, רואים? מיכה היה לו פסל, זה כבר בזמן מתן תורה היה להם כבר אלילים. במצרים היו עובדי אלילים, החרטומים זרקו מקלות על הרצפה, נהפכו לנחשים. תאר לך שעכשיו היה נכנס לך גוי הביתה, או תופס את המיקרופון הזה, אומר בוא אני אראה לך איזה כוחות יש לי. אני בשנייה מציל אותך. תכין 20,000 דולר, ואתה יוצא מהבית חולים תוך דקה. תופס את המיקרופון, זורק אותו על הרצפה, נהפך לתנין. לא תספור לו ישר 20,000, תוציא אותי מהבית חולים? כמה יגידו לו, תסתלק מפה כמקשף, עובד אלילים? רוב האנשים ישר, תקרא למשה, תקרא ליצחק, אחלה קופה עשו לו. נכון או לא? על זה מדובר פה, מה, צריכים להבין את התורה, מה שכתוב בפסוקים, זה לא פעם, זה היום, לנגד עינינו, זה אנחנו. עלינו מדובר פה. אומר לך, אתה צריך להיות הראשון שהורג אותו, את אחיך. אין פה מקום לרגשות ולרחמים, לא תחוס עליו, לא תחסה עליו, לא תחמול עליו. מה ההבדל בין לא תחמול ללא תחוס? הרמב"ן כבר אומר, אין כזה דבר מילים נרדפות בלשון הקודש. כל מילה יש לה ייחוד. מה זה לא תחמול עליו? חמלה. ומה זה תחוס? לא תחסה, מבינים. אל תחסה על הפשעים שלו, אל תלמד עליו זכות, אל תיאפה את העבירות שלו. השם לא אוהב צביעות. זו האמת וזהו. מה זה תחוס?
מי יודע? מלשון חס על חייו. זה בעניינים של חיים ומוות. אבל לא תמיד העונש זה חיים ומוות. חמלה, רחמים, זה בכסף. אתה יכול למצוא לו עבודה, אתה מסנגר עליו, כל מיני דרכים. אבל לחוס, זה כמו זה יש ביטוי, חס על חייו. אתה מגיע לו למות, ואתה כביכול חס על חייו ונותן לו ללכת. תורה חיסתה מכל הכיוונים שבטעות לא תרחם עליו ותיתן לו ללכת חופשי. ולא רק זה, כל העונשי מוות בתורה אף פעם אי אפשר ליישם אותם הלכה למעשה. אף פעם. אף פעם לא יכלו להרוג מחללי שבת, אף פעם לא יכלו להרוג הומואים, אף פעם. למרות שכתוב בתורה שיש להם עונש מוות בסקילה. למה? כי קודם כל צריך התראה ששני עדים כשרים שהם בעצמם שומרי שבת ואנשים כשרים, שהם תפסו אותם על חם בדיוק בשעת מעשה, לא דקה קודם ולא דקה אחרי, בזמן המעשה, שזה כבר נדיר מאוד. ואם זה כבר קרה, הם צריכים לתת להם התראה שמה שהם עושים זה איסור מהתורה, ולהגיד להם איפה זה כתוב בתורה, ורוב האנשים לא יודעים איפה זה כתוב בתורה. צריכים להגיד להם בדיוק את המקור. ודבר שלישי, הם צריכים גם להגיד להם מה העונש על העבירה, ואיזה סוג של מוות. אם הוא אומר לו זה עונש מוות בחנק וזה בסקילה, זה לא נקרא התראה. צריך להגיד לו שהעונש הזה זה סקילה וקרת, ועדיין זה לא מספיק. צריך שעובר העבירה יענה, אף על פי כן אני עושה, שמעתי, הבנתי, איך אומרים, צפצף על הכל, אף על פי כן אני עושה, למרות כל מה שאתם אומרים לי. מי יגיד כזה דבר? הרי כל בן אדם שיודע שהוא יגיד כזה דבר, אנחנו יוציא אותו להורג. אז כל אחד יהיה חכמולוג. מה, אתה מכיר מישהו שרוצה שיוציא אותו היום להורג? מה הוא יגיד? אני אהבל, יש לי בעיות, אני בדיכאון, ימציא איזה משהו, לא? מי רוצה למות? לא עכשיו שהוא איזה צדיק עשה תשובה. אבל הוא לא יגיד את זה בפיו. בקיצור, וגם עכשיו שכבר הבאת אותו לבדין, נגיד שזה באמת איזה אחד יצא ישר, אמר אף על פי כן, עכשיו כבר הבאת אותו לסנהדרין, דיני נפשות, מינימום צריך 23 דיינים. עכשיו, אחרי כל זה, מספיק שהם מצאו סתירה קלה בעדויות שהיא בכלל לא קשורה לעבירה. איזה גודל היה התאנים על העץ? מה זה שייך עכשיו לעבירה? אמרת לך, ראיתי את רובן רוצח את שמעון מתחת לעץ תאנים בשעה כך וכך, ברחוב כך וכך. והנה, בסכין כזאת, בצורה כזאת, כמה פעמים, הכל אמת. בסוף הם שואלים אותם, תגיד, אתה העד, קוראים לך יוסף, איזה גודל היה תאנים? אומר ככה, כמו הפרסקים גדולים. השני אומר, כמו ענבים. הנה, סתירה בעדויות, פלוני, ואיך תחזור לבית, שלום. נשאיר אותו כבר להשם. הם יודעים הרי שהוא רצח. הם הבינו כבר. מצאו סתירה בעדויות. בקיצור, הגמרא אומרת, סנהדרין קטלנית הוציאו אחד ל-70 שנה להורג. ולדעתי זה גם היה רק למען יראו ויראו. אם הם רצו, גם את זה לא היו מוציאים להורג. אני בכלל לא יודע אם הוציאו, יכול להיות שזה גם כדי להרתיע את הציבור. כי מבחינה טכנית הסיכוי קלוש מאוד, אחד למיליארד, שאפשר להוציא מישהו להורג. אני שמעתי מהתגובות של האנשים פה על הדרשות שאנחנו נותנים, הרב בגדדי ועוד כמה שמדברים חזק, ברוך השם. אז שראיתי כמה חילונים ממצעדי התועבה וכל מיני מחללי שבת, שהם פוחדים מאוד שתהיה כאן מדינת הלכה חרדית. לכן הם נופחים הרבה באינטרנט. מאוד הם פוחדים שיום אחד החרדים פה יהיו הרוב, והם יהפכו את המדינה הזאת למדינה חרדית, והממשלה יהיו רק שומרי שבת, וממילא לא תוכל לחיות כאן אם אתה גיי, או אם אתה מחלל שבת בפרסיה, לא תוכל לחיות פה, יתפסו אותך משטרה, יכניסו אותך לאבו קביר לאיזה יום יומיים, ואחרי זה, איך אומרים, קחו אותך לאיזה הר פה, וכמו סטייל דאש, יעשו לך דאש. קודם כל יכולים להירגע, זה לא יקרה, זה לא יכול לקרות מבחינה טכנית. א', לא יהיה סנהדרין עד שלא יבוא משיח,
וכשיבוא משיח, הם במילא ייעלמו מן העולם ברגע. זה פסוקים מפורשים. לא יישאר מחלל שבת אחד, אלא אם כן הוא תינוק שנשבע, שגדל באיזה סיביר או בקיבוץ, בחיים לא שמע כלום מתורה, אז אחד כזה יכול להיות שינצל. אבל רוב האנשים יודעים מה זה תורה, רבנים, אמת, שבת, כל הזמן ויכוחים, כל האינטרנט מלא בזה, כל היוטיוב, כל מכונית שנייה פה יש דיסק של איזה דרשן. הם לא יכולים להגיד לא ידענו, לא שמענו, לא ראינו. בסדר. עוד פעם, כתוב, הוא בא לציון גואל, למי? לשווה פשע ביעקב. הוא לא בא בשביל הערומים בחוף הים בתל אביב. הוא לא בשבילם יבוא, רבותיי. רב רגיל פשוט. מתחיל בין 20, בין 25, הוא בקושי ראוי להיקרא רב, הוא יבוא לחוף הים בתל אביב, הוא יקי ממה שהולך שם בשבת, מצער. משיח יכול להיכנס בכזה מקום? חכם עובד יכול היה לדרוך במקום כזה? פעם בחיים שלו הלך לים? אז משיח ייכנס בכזה מקום? למי המשיח בא? לשווה פשע ביעקב. אבל בתנאי ששווה באמת, לא טובל ושרץ בידו, בא לדרשות כל שני וחמישי, וממשיך עם החברה שלו איסורי קראת. קשה, כבוד הרב. בטח קשה. אם לא היה קשה, על מה אתה רוצה שכר? אם הכל קל, אז על מה אתה רוצה שכר? קשה לי, כבוד הרב. טוב מאוד. סימן שזה התיקון שלך. מה שהכי קשה לך, את זה אתה חייב לתקן. אם תתקן הכל חוץ מזה, נכשלת במבחן. צריכים לדעת את זה. הרבה לא יודעים את זה. יש הרבה פעמים נשים, חוזרות בתשובה, שומרות שבת, כשרות, הכל ברוך השם, בודקות, תולעים, חסלת, שמסלת, הכל אצלם חומרה של חומרה. אבל מה? מתלבשות לא צנוע. חציות מעל הברכיים, שרבולים קצרים מעל המרפקים, כל מיני פתוח, כל מיני בדי טריקו כאלה שנצמדים לגוף. כמו בגד ים. אמא לילדים בישיבה. ילדים שלה עם פאות וזה, בעלה זקן עד הרצפה. חילול השם נוראי. כל צעד שלה ברחוב, 100 מיליון עבירות. כל העולם מסתכל עליה, כל המוחות המלוכלכים של כל ה... נבלות הסרוכות שמסתובבים פה, כל האלה שהביאו אותם מעמלק ומישמעאל, כל אחד שני מסתכל עליה, חושב עליה, כל הסוטים האלה, ובסוף היא מגיעה לשמיים, חושבת עם מינימום רחל אימנו, אומרים לה את אחת המחתיות הרבים הכי גדולות שיש, היא גם תקבל עונש יותר גרוע מהחילוניות, שיהיה לכם ברור, כי החילונית לא יודעת בכלל למה היא חיה. כך ילדה מתל אביב בת 12, מה החלום שלה? להיות דוגמנית ערומה על במות. זה החלום שלה, הכניסו להורים שלה בראש. במקום שאבא שלה יערוק את עצמו, שזה מה שהבת שלו רוצה, הוא מלמד אותה שהיא ככה תהיה. מה אתה יכול לעשות לילדה הזאת? אני שואל אתכם. אפשר לתת לה עונש? היא מסתובבת ככה ברחובות כל החיים שלה? אני לא יודע, אני לא הייתי נותן לה עונש. אם אני הייתי בבית דין של מעלה, הייתי אומר לה, כבר נענש פעם אחת. יאללה, בדיל ויעבור. אבל אחת ששמע דרשות, שמע דרשנים, שמע מה זה מוסר, היא יודעת מה זה בית כנסת, היא רואה, היא יודעת, וממשיכה ככה עם הבלוף הזה, להיות מחתיאת הרבים, כי קשה, קשה לי. אז לכולם קשה, זה קשה לו לשמור שבת, זה קשה לו עם החברה, זאת קשה לה עם הבגדים, זה קשה לו עם הכשרויות. לכל אחד יש משהו קשה, אם לא היה לך משהו קשה, סימן שגמרת את התיקון שלך, אתה לא צריך לחזור בגלגולים. מי שכבר אין לו יצר הרע לכלום, אין לו ניסיונות, אין לו כלום, אין לו מה לעשות פה בעולם, גמרנו. גמרת את התיקון. אם אתה פה, סימן שאתה לא מושלם. אם היית מושלם, לא היית פה. הבנתם? לכן לסיכום, ואולי אני אתן גם זמן קצת לשאלות. קודם כל, צריך להסיר בפניכם את הכובע, בחורים צעירים, באים, גדלו בעולם חילוני, עולם של חושך, חושך גמור. ובכל זאת באים ומנסים ויושבים פה. זה לא פשוט, זה לא דבר קל. אבל אם תעשו חפיף ולא תעשו נכון, ולא תחזרו בתשובה כמו שבאמת צריך לחזור בתשובה, כמו שכתוב בהלכות תשובה, כמו שכתוב בשערי תשובה לרבנו יונה, בהלכות תשובה ברמב״ם,
או בכל מיני ספרי הדרכה טובים שיצאו בדור הזה שמדריכים. למשל, זה חשוב מאוד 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 לשנות את הלבוש החילוני. זה לא נכון המשפט הזה, השם לא אכפת לו מהחיצוניות, רק מהפנימיות. זה נכון שהשם אכפת לו מהפנימיות הרבה יותר מהחיצוניות, זה ודאי. אבל החיצוניות מביאה לידי שינוי פנימי. השינוי הפנימי מתחיל בחיצוני. אי אפשר להשתנות להיות רבי עקיבא עם ג'ינס ועגילים. אין כזה דבר. לא היה ולא יהיה לעולם. אדם שנשאר עם ג'ינס וחורים בג'ינס וכל מיני נעליים של גויים ובלוריות מכאן עד התקרה, בחיים לא יהיה צדיק. אין כזה דבר. יכול להיות שיש לו לב טוב, יכול להיות שהוא שומר שבת, יכול להיות שהוא נותן הרבה צדקה, הוא השתפר פי מיליון ממה שהוא היה, זה ודאי, כן. הוא ודאי לא החילוני שהוא היה לפני שנה, כן. צדיק בעל תשובה אמיתי הוא לא, כי הוא מתלבש כמו גוי, וזה כבר חילול השם. וגם אלה שיש להם קעקועים, לעשות קעקוע זה כמו לאכול חזיר. זה לאו מהתורה, זה לאו מהתורה. בערך אותו דבר. זה לא סוף העולם. אפשר לעשות על זה תשובה. עשיתי לאו דאורייתא, זה לא קרת, זה לא עונש מוות. אני קצת אבכה, אקרא תהילים, מתחרט, אבקש מחילה, שהם יבין אותי. הייתי טיפש, הייתי בן 16, לא הבנתי. זה לא עיקר העבירה. העבירה היא החילול השם המתמשך, שבכל מקום שאתה הולך אנשים רואים אותך. אתה בא למקווה, רואים אותך ילדים החסידים, מתחילים להתלחש עליך ביידיש. וואה, איך זה יכול להיות? יהודי ככה עם כאלה קשקושים. אתה הולך בחוף הים לדתיים. הייתי עכשיו ביום שישי, לקחתי את הילדים לחוף הים פה. חצי מהאנשים שם בעלי תשובה, כל הגוף שלהם קשקושים מטופשים. הם לא מבינים שלפי ההלכה אסור להם לחשוף את זה בפרסיה. או שאתה יכול להוריד, אז תוריד, או שתלבש בגדים שמחביאים את זה כשאתה בפומבי. אם אתה לבד עם עצמך, בסדר. ברגע שאתה הולך עם זה, זה חילול השם. אתה מציג שאתה יהודי שהלכת, עשית כתובת קעקע. זה חילול השם. כל יהודי שחושף את העבירות שלו בפרסיה, זה עבירה. צריך להתבייש, מה אתה עושה את זה? נכון, מה שעשית, אתה כבר לא השם. עשית פעם, כבר חזרת על זה בתשובה. על עצם זה שעשית קעקוע, ועדיין השם מחל לך. מחל! אבל מה אתה הולך מציג את זה בפומבי? אתם מבינים מה אני אומר או לא? אבל אנשים, יש כאלה לא יכולים, זה פה, בצוואר, בכל מיני מקום, אין מה לעשות. מה, תסגור את עצמך בקופסה? בגלל זה אני צועק לנוער, מה אתה מתפתה לכל מיני אופנות מטופשות? הרי זה לא דברים שאתה לוחץ על כפתור וזה עובר. צריך להזיע הרבה כדי לחזור למצב הקודם. יש כזה דבר שנקרא מעוות לא יוכל לתקון. זהו זה, עשית, הלך, רצחת מישהו, אפשר לתקן את המצב? בכית, התחרת, נתת מיליונים של דולרים לאלמנה וליתומים. החזרת את המצב לקדמותו? לא, לעולם לא תצליח. מקסימום השם ימחל לך לעונש, זהו. אבל להחזיר את החיים של הילדים למה שהיה, אתה לא יכול. זהו, העולם השתנה, הוא לא יהיה לעולם אותו דבר. לא, לא, לילדים, לנכדים, לנינים. עד סוף הדורות, הרצח שלך משפיע על כל העולם. אין מה לעשות, אתה כבר לא יכול לתקן את העולם. אתה רק יכול להביא את עצמך למצב שהשם ירחם עליך ויבין שבאמת התחרדת ואתה מתבייש ולעולם לא תרצח יותר ושילמת פיצויים וזה, והוא ימחל לך על העונש, זהו. אבל אתה בעצמך בעולם האמת תמות מרוב צער. שתראה את ההשלכות של המעשים שלך. והכי גרוע אמרתי לכם, מי שמגיע עד הבאר ובסוף לא שתה, הוא הכי הרבה אוכל את הלב. מילא אחד לא יצא לחפש את הבאר במדבר ובסוף מת, אומר טוב לפחות ישנתי עוד כמה שעות נחתי. אבל אחד שהלך והגיע עד לבאר ובסוף לא שתה, זה הצער הכי גדול. מי שכבר בא לשיעורי תורה, מי ששומע דרשנים, מי שכבר יודע יש השם, מי שיודע יש תורת אמת, מי שיודע יש אמת ויש שקר בעולם, ויש השלכות למעשים, ויש גן עדן, ויש גיהנום, ויש כף הקלע, ויש גלגולים בחי צומח דומם, יודע את כל הדברים האלה. ועדיין 70% חילוני ל-20 שנה הוא לא מתקדם כלום. בתחילת התשובה הוא מתחיל לשמור שבת, אוכל כשר, במקרה הטוב שם כיפה וציצית, מה שמזכיר לי ששם היה צדיק הגיע לכאן עם ציציות לחלוקה בחינם,
ודיסקון קי. דיסקון קי עם כל ההרצאות שלי בעברית של כל השנים וכל הוידאו, מי שבעזרת השם יבוא וישים ציצית, אז יזכה גם לקבל את כל הדיסקון קי הזה עם 1,000 שעות שם לפחות של דרשות טובות של כל השנים. אתה יכול לחבר את זה במחשב, באוטו, במסכים, כל, בטלפון, כמעט בכל מקום. ככה תזכה גם למיליארדים של מצוות של לימוד תורה על הדרך. וגם ציצית, כל שנייה מצווה. כל שנייה, היום היה בכותל, איפה שהייתי שם, אנחנו נתפלל מנחה לפני שהאירוע התחיל, היה שם איזה רב אחד, ביטון. ביטון. הוא הולך מבן אדם לבן אדם בכותל, כל מי שנראה כזה חילוני, מתחיל לדבר איתו, לא עוזב אותו עד שהוא לא ישים על עצמו ציצית. והוא נותן לו 8 מתנות. אחרי זה הוא תפס אותי, הסביר לי מה הוא עושה. הוא אמר, שלא תחשוב, אני לא אוסף כספים או משהו. אני נותן, לא לוקח. אמרתי לו, מה? הוא אומר, אני ראית? שכנעתי את השניים האלה. שניים דיברו איתו באמת הרבה זמן. כל המנחה גמרנו ועוד היה מדבר איתה. ופתאום אני רואה, הם רוקדים גם. אומר לי, אני לא עוזב אותה. אומר, שכנעתי, הוא נתן לי כל מיני שמות שהם מפורסמים, שאף אחד בחיים לא היה מאמין שהם הולכים עם ציצית מתחת לבגדים. מהבוהמה, שכנעתי את זה, ושכנעתי את האהוב, שכנעתי את הזה. שומעים? למה? הוא עושה את זה במסירות נפש, הוא רוצה שיהודים ישימו ציצית, אבל כל שנייה מצווה. זה מצווה מתמשכת. כל רגע שזה עליך, זה עוד מצווה חדשה מן התורה. כי אין לך חיוב ללבוש את זה. עכשיו שלבשת בגד של 4 כנפות, נהיה לך חיוב מהתורה. הכנסת את עצמך לחיוב תמידי. אז כל שנייה מצווה. הבנתם? כמו מזוזה. בנית עכשיו חדר חדש, הוספת משקוף. נהיה לך חיוב חדש. הכנסת מזוזה, כל שנייה מצווה. זו מצווה מתמשכת. ואם אתה לא שם מזוזה, כל שנייה עבירה. כל שנייה זה ביטול מצוות עשה מן התורה. ככה זה עובד. אז לסיכום רבותיי, וגם אני אתן לכם זמן לשאלות, לתשובה. אנחנו נכנסים פה לחודש אלול, תנו גז בכל הכוח, 30 יום, זה לא סוף העולם, ועוד 10 ימי תשובה, 40 יום. אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול, סופי תיבות יוד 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 יוד, 40 יום דרשו השם ביותו קרוב, בהימצרו. מה שאפשר להשיג עם הקדוש ברוך הוא ב-40 יום האלה, לפעמים אי אפשר להשיג ב-40 שנה, זה לא הגזמה. ב-40 שנה של תפילות ומאמץ, לא תשיג מה שאתה משיג באלול, ובמיוחד ב10 ימי תשובה. הקדוש ברוך הוא מחליף מוד. אתם יודעים מה זה מחליף מוד? הדין יורד, מתגבר מידת הרחמים, ההנחות של סוף העונה מתחילות. פתח לי פתח כפתחו של מחד, ואפתח לך כפתחו של אולם. אני אתן לכם עצה, לא ממני, זה עצה של חז"ל, שהיא מאוד עובדת, וגם ראיתי את זה לאורך השנים. לחזור בתשובה מושלמת כמעט בלתי אפשר. אם תקרא את כל הדינים, רבנו יונה, שערי תשובה, רמב״ם, וחפץ חיים על כל הלכות לשון הרע, כמעט בלתי אפשרי. באמת כמעט בלתי אפשרי. אבל מה? יש כמה טריקים שעובדים טוב מאוד. חז"ל לימדו אותנו. אחד, המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. המילה כל פה, עליה הדגש. חז"ל לא היו חייבים לכתוב כל. יכלו להגיד, אתה מעביר על מידותיך, מעבירים לך פשעיך. אבל לא את כולם, חלק, וגם לפי גודל התיקון. הם אמרו בכוונה, המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. חילול שבת, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אכילת טרפות. מה לא? כל פשעיו. לא רק בין האדם למקום כמו יום כיפור. יום כיפור יכול לתקן רק מה שבינך לבין השם. לא הנחת תפילין? בסדר, זה בינך לבין השם. אכלת טרף, בינך לבין השם. מה שעשית לאנשים, גזל, מרמה, הונאה, לשון הרע, זה לא יום כיפור. 100 מיליון ימי כיפור לא מוחקים עבירה אחד בין אדם לחברו. 100 מיליון, לא רק זה, יש גם פוסקים, במזל שזה לא הלכה, בכלל הייתי מתייאש לגמרי. יש פוסקים שאומרים, אני אומר לך, אני מרגיע אתכם מראש, שלא תתעלפו לי פה, שאם לא תיקנת את כל העבירות בינך לבין העולם, בין אדם לחברו, גם בין אדם למקום לא נמחל לך. מזל שזה לא ככה. שאם אתה מתקן בינך לבין השם, זה כן נמחל.
עדיין יש לך את הבעיה עם כל אלה שפגעת בהם וגזלת מהם וכו'. אתה צריך עדיין לעשות תשובה. אבל באמת, המעביר על מידותיו, תתאמץ לא להיות קנאי, לא להיות כעסן, לא להיות עצלן, לא להיות, עם כל המידות שכתובו, אורחות צדיקים, זה ספר שאין לנו חיים בלעדיו. אני עכשיו עושה סדרה עליו. כל האורחות צדיקים. כדאי לכם מאוד לשמוע את הסדרה הזאת. זה, אפילו אם קראתם את הספר, זה תמיד טוב לשמוע את זה עם היבטים קצת שלא חשבתם עליהם. ואיך זה נוגע לימינו ולמצב שלנו, עם ענווה וגאווה וכעס וזריזות וכולי. שומעים? זה מאוד יחזק אותך, כי הרבה מהבעלי תשובה לא מבינים שעיקר התשובה זה תיקון המידות. שאלו את הגאון מווילנה, לא אותי. הוא אמר, תיקון המידות זה כל האדם. מה תכלית החיים? שאלו אותו. הוא לא אמר ללמוד גמרא כל החיים, למרות שזה מה שהוא עשה, הוא לא הפסיק לרגע. הוא לא אמר את כל המצוות החשובות שיש בתורה. שמירת שבת, חסד, צדקה, הרי אנחנו כולנו מבינים. הוא אמר משפט אחד, תיקון המידות זה כל האדם. אם אתה תקן את כל המידות, גמרת את התיקון שלך בעולם. ולכן אני אומר הרבה פעמים לאנשים, עדיף שתהיה חצי עם הארץ ותתקן את כל המידות, מה שתהיה תלמיד חכם מופלג, גאון הגאונים, והמידות שלך מושחתות. איפה זה כתוב בגמרא, מי יודע? אני משתדל לא להגיד שום דבר מדעתי בלבד. אם דעתי מתאימה לדעת הגדולים וחכמים וחז"ל והקדוש ברוך הוא, אני אומר אותה. אם לא, אני שומר אותה לעצמי. איפה זה כתוב בגמרא? תלמיד חכם שמידותיו רעות, גם נבלה בשביל. יפה מאוד, מעולה. הנה, יש לנו חכמים פה, ברוך השם. אומרים לך חז"ל, גם תהיה תלמיד, אבל אני אומר לכם, שתבינו, תלמיד חכם בלשון חז"ל, זה גדול הדור שלנו פי מאה. זה תלמיד חכם שלפני 2000 שנה. אתם מבינים? אנחנו הדרשנים, הרבנים. לפני 2000 שנה היו נותנים לנו בכלל להיכנס בישיבה של רבי עקיבא? אפילו להכין תה לא היו נותנים לנו. מה אתה עושה פה? באתי להכין לכם תה, כבוד הרב. יש לנו כבר איזה גאון פה שמכין לנו תה. נכון או לא? אז בלשונה, מה שנקרא תלמיד חכם, הכוונה לחיי מתים. 24 אלף תלמידי רבי עקיבא, קטן שבהם מחיי מתים, כמו כל הרבנים בדור הזה ביחד, בגדלות, וכולם נפטרו בגלל בעיות של מידות, לא נהגו כבוד זה בזה. תראו כמה זה חשוב המידות. אתה לא יכול להיות מה שנקרא בלשון העם צ'ח צ'ח, תשכח מזה, נגמרו הימים האלה. אתה שם את הכיפה, אתה חייב להיות מנומס כל הזמן, נקי, לבוש אלגנטי. אתה לא רוצה להתלבש כמו חסיד או חרדי מבני ברק, בסדר, אולי אתה עוד לא בדרגה. קודם כל תתלבש יפה, מה שמקובל להיות יפה באותו מקום שאתה חי בו. באמריקה אפילו זה שמחלק מכתבים לובש חליפה. אתה לא יכול להתלבש פחות מזה שמביא דואר, כן? אין מה לעשות. הנה, עכשיו הייתי בשבתון במלון הזה באסטוריה, בחיים שלי לא ראיתי כזה, אז זה אפילו באמריקה לא ראיתי. המלצרים היו לובשים חליפות של אולי $1,000 כל אחת. המלצרים, חניפות, חליפות, מה זה מלצרים זה? אמרתי לזה שישב לידי, בחתונה שלי לא התלבשתי ככה, כמו המלצר הזה מוסטפה. שומעים? למה? מקום של עשירי תבל, המלצר התלבש כמו חתן. אתה לא תבוא לנו עכשיו עם גדים, איזה ג'ינס פה, תהיה לי מלצר, תשכח מזה. התפקיד מחייב. אתה מייצג את השם בעולם, התפקיד מחייב. אין יותר מקום לעגילים, לקוקו, לקרבולות, לבגדים עם חורים, כמו איזה הומלס שזרוק בלוס אנג'לס בתחנת אוטובוס. תשכחו מזה, תצאו מזה כבר. אני חלילה לא בא להעליב אף אחד. אני יודע בדיוק מה העולם והשפעת החברה, אני יודע הכל. אבל תתעלה מעל הרדידות הזאת כבר. תתחיל להשתנות בחיצוניות, תראה איך זה מתחיל להשפיע לך בפנימיות. אם אתם לא מאמינים, תביא לי את העבריין הכי גדול, אני יושיב אותו עכשיו בחברה של כל מיני צדיקים חודש חודשיים, תראה איך הוא משתנה, רק מהבגדים. למה בבתי סוהר מלבישים את האנשים פיג'מות?
כולם עם הפיג'מות הכתומות האלה, או... למה זה? בן אדם בא כל אחד מהחופש שלו מהזה, פתאום מכניסים את כולם בצבא, למה מלבישים אותך מדהים? מילא תגיד את החיילים הפייטרים, זה טוב, הם שוכבים בחולות, בקוצים, אז המדהים זה טוב, בסדר, הבנתי, אבל מה עם הפקיד בשקם? מה הבעיה שיבוא עם המכנס אלגנט והחולצה עם המשבצות? במילא הוא פקיד באיזה משרד או פקידה, מה זה מפריע לנו עכשיו? שמה הוא צריך לבוא עם בגדים ירוקים? זה תפקיד ייצוגי, אתה מייצג את הצבא, אתה מייצג את הקדוש ברוך הוא. אנשים מסתכלים עליך, הם אומרים, הרבה פעמים אנשים באים אומרים לך, אז אתה יודע שאתה בכיוון הנכון, עוד לא הגעת. דתי כמוך לא אכפת לי להיות. אז אני שואל, כשאומרים לי את זה, אני שואל, מה אתה מתכוון דתי כמוני? אתה לבוש מסודר, אתה לא כמו ההוא וכמו ההוא. למה? הוא יש לו סטיגמה. שהדתיים הם ככה וככה, משהו שומע בטלוויזיה. או לפעמים לצערנו הרב, יש גם אנשים שלא מתרחצים והם לא נקיים. יש כאלה דברים, במיוחד בתשעת הימים. לא מתרחצים תשעה ימים בחום של בני ברק, זה נוראי. חילול, הרב עובדיה צעק נגד זה מאוד בדרשות שלו. אנשים רוצים לעשות מנהג, כל המנהגים חשובים חלילה מלזלזל בהם. אבל אתה משווה מנהג לאיסור הכי חמור בהיסטוריה, חילול השם. ללכת עם סירחון ברחוב, שאנשים מריחים אותך עם כיפה וזקן, והם מגיעים למסקנה שהדתיים הם אנשים לא נקיים, והם מגילים, אתה יודע איזה חורבן זה? אבל אני רציתי להתאבל על בית המקדש, אבל על חילול השם נחרב בית המקדש. מה יעזור שעכשיו תסריח, ואנשים יתרחקו מהשם ומהדת, מה זה עזר לו? נכון, עוד פעם, מה שדין, דין, דין, אין מה לעשות. אבל יש דברים שצריך להפעיל שיקול דעת בהם. תתרחץ מים קרים. יש מתירים, תתרחץ מים קרים, תהיה לפחות נקי. תלבש בגדים שבסדר, כבר הם משומשים בשבוע שחל בו, בסדר. אבל לפחות אל תסריח. יש לאנשים, לפעמים אנשים מתרחצים, אבל הם לא מחפשים את הבגדים. אותו מעיל 3 שנים. הוא עוגר זהה ויש לו ממנו ריח. בן אדם צריך לדעת, אני מייצג את הקדוש ברוך הוא. וגם מי שחוזר בתשובה ורק מתחיל לא לרוץ ולגדל זקנים. יוצא שכרך בהפסדך, אנשים חושבים שאתה איזה רב חשוב, ואתה מקלל וצועק ורב עם אנשים ברחוב, ואתה חותך אנשים בכביש. נראה מי זה חילול השם. לא שווה לך כלום, חילול השם זה הכי גרוע. זה אפילו... סבל לא מחפר, יום כיפור לא מחפר, עד יום המוות לא מתחפר חילול השם. זה לא פשוט. משה רבנו על דקה חילול השם לא נכנס לארץ, דקה חילול השם. דקה. והוא עשה את זה לשם שמיים. לשם שמיים, לא כמונו עושים לשם הכרס. הוא עשה את זה בשביל השם. הוא אמר לו, דבר אל הסלע, והוא הלך עיקר בסלע, ויצא איזה טיפה שתיים, והם התחילו לצחוק כולם, כל הרשעים, כל השמאלנים שם שהיו, התחילו לצחוק על הרב הראשי. ובסוף הוא נתן מכה והתפרץ מים, והם כולם שתקו. ועל הדקה הזאת שצחקו, כתוב בספרים, שעל זה השם חתם מדינו של משה, על חילול השם. ומשה למה עשה? הוא בא באמת לדבר אל הסלע שהשם אמר לו, אבל באו דתן ואבירם, כן? והתחילו לצחוק, אומרים, הוא רואה צון, הוא מכיר פה כל סלע. בוא נראה אותך מוציא לנו סלע, מים מהסלע הזה, לא מפה. אז אנחנו נגיד שאתה באמת שליח השם. שומעים? אז אנחנו נדע שאתה שליח השם. אבל בעזרת השם, אתם שומעים? אז באמת אנחנו נדע שאתה באמת מסוגל לעשות דברים בעזרת השם. עכשיו משה עשה חשבון, אם אני אדבר אל הסלע הזה ויצא מים, הם כבר מודיעים לי מראש שזה לא מעניין אותם. בשביל השם זה משנה מאיזה סלע להביא מים, הרי זה נס וזה נס, נכון? אז למה שאני לא אעשה כאן כדי להשתיק את הרשעים האלה אחת לתמיד? אז משה פעל נכון או לא? מה? כל אחד מאיתנו היה עושה אותו דבר. במיוחד שזה למען שאנשים יאמינו בהשם. הוא עשה את זה למען השם. לא יצא לו מזה איזה תועלת. והנה לא יצא מים שהוא דיבר. והתחילו לצחוק, ראיתם? כך חילול השם.
ונגזר דינו בסוף. היו עוד כמה אירועים, אבל זה כבר חתם את הגולל. בקיצור, רבותיי, היהדות זה לא רק להיות רובוט שומר מצוות, וזה לא רק תחפושות חיצוניות. צריכים להגיע לעומק של הפנימיות. קשה מאוד, אני אומר לכם מראש, קשה מאוד להיות בעל תשובה ברמה גבוהה בלי ללמוד כל יום כמה שעות תורה. מזל שבדור הזה יש לנו הרבה דיסקים, ואנשים שאין להם הרבה זמן לבוא לשבת בישיבות ובבתי כנסת ללמוד, לפחות שומעים כמה שעות ביום בדרכים, בעבודה, בבית, לפני שהם נרדמים, לפחות זה. בלי זה גם אין בכלל מה לדבר, כן? אבל גם זה לא מספיק. צריך לבוא, יום אחד אתה תתחתן, יהיה לך ילדים, אתה תרצה להכניס אותם בישיבות, הילד שלך יבוא אליך, הוא בן 10, 11, אבא, מה המשנה אומרת? מה כתוב כאן ברש"י? אחרי עוד כמה שנים הוא יבוא, יביא לך איזה תוספות, אתה בקושי יודע לקרוא עברית. איזה עברית אתה יודע? מה שלימדו אותך באלף דלת גורדון. שני מילים אתה לא יודע לקרוא. ועכשיו שכבר נגיד למדת לקרוא, אתה יכול להבין קצת ארמית, משהו, גמרא, מי נגד מי, מה קושייה, מה תירוץ, כלום. אז הילד שלך יבוא אליך ופתאום יתברר לו שאבא שלו, העורך דין הגדול, או האיש עסקים הגדול, הוא בעצם בור ועם הארץ גמור. לא יודע כלום, שמה שיודעים בגנון, הילדים הדתיים בגנון, מה שהם יודעים, אבא שלו לא יודע. אתה יודע איזה בושות תהיה לך? אם לא תתחיל ללמוד תורה עכשיו, שאתה בן 20, 21, 17, 18. ראיתם את הילד החסיד שהביא אותו לרב חיים קניאבסקי, בן 12, בן 11, ראיתם או לא? זה רץ בכל העולם, קידוש השם. הילד החסיד הזה כבר יש לו מקום ליד משה רבנו. עוד הוא לא הגיע לבר מצווה, הוא כבר יושב ליד משה רבנו בשמיים. למה? לא על זה שהוא יודע את כל המשניות בעל פה. לא על זה. זה החיוב שלו. על זה שהוא זכה לקדש שם שמיים בכל העולם, שאפילו גויים ואפילו חילונים שונאי דת התפעלו. איפה יש ילדים חילונים כאלה? זה עובר להם בראש. איפה הילדים הפלגמטיים שלי ואיפה הילד החסיד הזה? מספיק שהחילוני חושב ככה, אתם יודעים איזה ערך יש לדבר כזה בשמיים? הרי מה הרמב״ם אומר? מה זה ואהבת את השם אלוקיך? שיש שם שמיים מתאהב על ידך. שאנשים התאהבו בקדוש ברוך הוא בזכות המעשים שלך. אז מה, בזכות שאני לובש ג'ינס התאהבו בהשם? בזכות שאני שם איזה כיפה ורודה או כחולה או סגולה התאהבו בהשם? או שגידלתי איזה זקן פרוע או איזה פאות, בזכות זה התאהבו בהשם? ודאי שלא. מתי התאהבו בהשם? שאני מטפל בחולים כמו זה פירר, הרב אלי מלך, ש30-40 שנה כבר מטפל במסכנים ובאים ונותן להם ייעוץ, או אלה שאוספים את הגופות בפיגועים באמצע הלילה בהתנדבות, החסידים האלה שבאים ואוספים, דברים כאלה גורמים לחילונים להתאהב בהשם. או שתופסים איזה דתי במצלמה נסתרת שמצא כסף והחזיר את הכל, או שבאו להרים עליו לראות אם הוא נוכל והוא מרמה, והוא אמר לא, לא, זו המחיר, כמו החשמלאי הזה חסדיאן. שמעתם עליו או לא? יש איזה פרסי אחד חסדיאן, חסדיאן, חשמלאי. עשו תוכנית מצלמה נסתרת. קראו לכמה חשמלאים חילונים, כל אחד הכניס לקליאנט פי 100 ממה שהיה. כלום לא היה, קפץ הפקק. אמר לו, נהיה לך פה שריפה בתוך החוטים, אני צריך לפתוח את הקיר ולהחליף את כל הזה ולהחליף שני, הוא לא מבין כלום הקליאנט. אבל הם לא יודעים שזה מצלמה נסתרת. כמה? 2,000 שקל. טוב, אני אחזור אליך. ארוכה. פתאום הביאו את הדתי הזה חסדיאן. וזה וזה, חזר אחרי 5 דקות, אומר, 70 שקל. הבעיה הסתדרה, מה היה? שום דבר, היה איזה קצר, הפקק קפץ, סידרתי את זה, אין בעיה, זה לא יקרה יותר. למה? 70 שקל, זה לא מספיק, האישה אומרת. הוא לא יודע שזה מצלמה נסתרת. זה על הביקור רק, על הזמן, על הדלק, מספיק. לא עשיתי כלום, לא היה לי עבודה פה. רק על השעה שלקח לי, 70 שקל. יצא לו הבן אדם, אדוני, וואלה, העבודה שלו קפצה פי 100. רק את חסדיאן תביא. זהר שלא יבוא מישהו יגיד לנו קפץ, נשרף. עליו יודעים, הוא בא, הוא אומר בדיוק מה הבעיה.
אותו דבר מכונאים. קשה להיות מכונאי ישר. זה ניסיון עצום. באים לך אנשים שלא מבינים כלום במכוניות. משהו לא, לא זז, לא מניע, לא יודע מה. סך הכל פיוז. פיוז עולה שקל, כמה עולה פיוז? הבן אדם כבר מוכן להחליף את כל המזגן אלפי שקלים. הלך לי המזגן, הקומפרסור, אל תשאל, השארתי את האוטו דלוק, לא יודע מה קרה. עכשיו אם בא לו כזה מסכן שלא מבין, ישר האריה הזה עט על הטרף, וואו, אל תשאל, לא רק הקומפרסור הלך. הקומפרסור גם שרף את הרדיאטור ועלה לקרבורטור. יש לך 10,000 שקלים נזק. מה אתה אומר? אבל אל תדע, אני אתחשב בך, אני אעשה לך בתשלומים. איך אומרים? וידוי הריגה. ועכשיו אתה בא למכונאי ישר, שום דבר לא קרה, אדוני, פיוז, תן שקל וסע לשלום. לכאורה, הפסיד 10,000 שקל. בדקה. מה פתאום? זה שגנבת 10,000 שקל, השם יוציא ממנו 20,000 שקל, והעונש האמיתי מחכה לו לעולם הבא. אין, לעולם אפשר לזכות מגנבות ומהערמה על אנשים. והוא שאמר לו, תביא שקל וצא לשלום, קודם כל הרוויח קידוש השם. דבר שני, כל העולם עכשיו יבוא רק אליו לתקן. זה עובר מפה לאוזן, במיוחד היום בימי הוואטסאפ. לא תאמינו מה קרה לי היום. הלכתי למזל אוטו ריפר, היה שם איזה מכונאי, קוראים לו יפת. סיפור שקרה, אני ראיתי במו עיניי. בא לו איזה זקן גוי, תחליף את כל המזגן, קרבורטור. חזר הזקן אחרי, עמד לשלם $800. אמר לו, סע לשלום, זקן גוי. אומר לו, מה זאת אומרת? אומר, זה סך הכל היה פיוס. טוב, תן לשלם על הפיוס, על הבית. On the house, אומר לו, סע. עכשיו הסיפור הזה מתפרסם, זה עובר בוואטסאפים, מדברים על זה בדרשות. מה אתה חושב אנשים עם שכל יעשו? רק אליו יבואו לתקן. אם הגוי שכבר אמר לו תחליף את הקומפרסור, הגוי אמר לו תחליף, מיידין המותר לו לקחת את הכסף. אתה אמרת לי תחליף, לא אמרת לי תבדוק. עשיתי מה שאמרת לי. יכול להיות ראש קטן פה ולצאת נקי. הוא הלך, בדק, ראה שזה לא כלום, כך, סע לשלום. איפה הגוי הזה יבוא כל החיים שלו? רק אליו. ואת אחים שלו, וחברים שלו, ושכנים, ויספר על זה, ועכשיו יגידו, ראית את היהודים, איזה ישרים הם, וזה. רק אתה מרוויח כזה קידוש השם, זה שווה את כל החיים שלך. 70 שנה בעולם בשביל כזה קידוש השם היה שווה. הילד החסיד הזה, את כל המשניות, יודע בעל פה כמה פעמים כל מילה מופיעה. זה לא סתם יודע את הבנת התוכן. זה גם אנחנו יודעים. מה הוא מבין? הוא מבין ברמה כזאת שאתה שואל אותו על מילה מסוימת, הוא יודע בכל מקום ומקום איפה היא מופיעה המילה הזאת גם. זאת אומרת, בעיניים עצומות, באמצע הלילה הוא מדקלם לך על מאות משניות בעל פה. זה, מה זה? זה על אנושי. כל העולם ראה את זה, איזה קידוש השם הוא הרוויה. מצד שני, חס וחלילה, חס ושלום, אם יום אחד הוא יתקלקל וירד מן הדרך, החילול השם יהיה הכי גדול שהיה בהיסטוריה. כי גודל הבן אדם, כך גודל הציפיות ממנו בשמיים. כמה שהאדם יותר גדול, יש יותר ממנו ציפיות, לטוב ולרע. שלא יעשה מעשים שאחרים עושים. רבי עקיבא מה עשה בחיים שלו, שזכה לכזה מוות? סרקו את בשרו. אני אמרתי פעם בדרשה, חס וחלילה, חס ושלום, עם החמאס האכזריים האלה, היו תופסים היום איזה רב בסדר גודל כמו רב שטיינמן, והיו לוקחים אותו לעזה ועושים לו את מה שעשו לרבי עקיבא. כולנו היינו מתעלפים עם לב שבור, לא היינו יכולים יותר תפקד, לעבוד, לא פרורבו, לא חינוך ילדים, לא כלום. העם היה שבור, לפחות כל הדתיים שמכירים מי זה. מי יכול לתפקד אחרי זה, תגידו? מי שיכול ללמוד, מי שיכול ללכת לעבודה, אם היית רואה רב בן 100, 110 שמתעללים בו וחותכים אותו לחתיכות? זה מה שהרומאים עשו לרבי עקיבא כדי לשבור יש אומרים את מרד בר כוכבא, יש אומרים את זה שהעם היה תוסס נגד, כדי לשבור את כולם, מכרו את הבשר שלו באטליזים. שמו את הבשר של רבי עקיבא בסלסלה, שמו את זה בחנות של הרומאים, איפה שהם מוכרים בשרים. בשר של הרב היהודי. פלא פלאים, כזה דבר.
הרומאי שחתך אותו, כמה אנחנו יכולים ללמוד מכל מילה בגמרא, רבותיי? הרומאי שחתך אותו אמר לו, נו, איפה אלוהיך? כל החיים שלך, אתה, זה התהילים, שרש בביתך, תפילות, השם שפתיי, נו, מה, איפה אלוהיך? תראה מה אני עושה ממך, חותך אותך לחתיכות ואתה לא יכול לזוז. אמר לו רבי עקיבא, מה אני שכל חיי עשיתי מה שהשם אמר, מסרתי את חיי, על הקצת שעשיתי לא בסדר, תראה מה העונש שלי, תאר לך מה יהיה איתך, מה מחכה לך, שהשם יחליט לטפל בך, מה יהיה הסוף שלך. הבנתם? כשאתה רואה צדיק סובל, אדרבה, כתוב בפרשת ויתחנן, בשלושה פסוקים האחרונים, זקני מצוות, שהרשעים, השם נותן להם את שכרם בעולם הזה, כדי להעבידם מהעולם הבא. לא האחר לשלם להם. אל פניו, לא האחר לשלם לו, אל פניו השלם לו להעבידו. אני נותן לו במקום, כך, על הקצת מצוות ששמרת. העיקר, אין לי איתך כלום בעולם הנצח. מה שמע לצדיקים? הקדוש ברוך הוא מאחר להם את שכרם. אותו דבר שהקדוש ברוך הוא עושה יוצא מן הכלל כדי ללמד על הכלל. תראה כמה אתה בר מזל שאתה לא כמו המסכן הזה. אבל אנחנו צריכים להפנים, להבין את המסר. אני רוצה לפתוח עכשיו זמן לשאלות, גם במה שדיברנו, גם במה שלא דיברנו. המסר הסופי של השיעור הזה, כל שיעור צריך שיהיה לו איזה מסר. אלול נכנס מחר בלילה. נכנסים למוד חדש. תן את הטיפת זה האחרונה שלך, את הטיפת דם האחרונה שלך. תתחיל לעבוד על עצמך. לא להיות עצבני, לעבוד על האמונה, להתחזק באמונה, ללמוד הרבה יותר תורה, לשנות את הלבוש, לא להתבייש ממה יגידו כל מיני רשעים ברחוב עליך שאתה מתחזק. תתחיל להראות לקדוש ברוך הוא שאתה באמת רציני. לא מסורתי, מסורתי, כל יום חותך מצווה אחרת. תהיה רציני, בעל תשובה, אמיתי, בלי להתבייש. להיות עבד השם, זה מעלה גדולה. אין שום בעיה לפחד מהעונש. נכון, יש מדרגות יותר גבוהות. הלוואי שכל העולם יחזור בתשובה מפחד מהעונש, הלוואי. אני חותם על זה בשני ידיים. לפחות לא יעשה עבירות. רוב הבעלי תשובה מתחילים לחזור בתשובה מאיזה דרשן שזעזע אותם ויראה להם את האמת, ומה יהיה הסוף שלהם אם הם לא יחזרו בתשובה. זה רוב הבעלי תשובה. ויש כאלה שעברו כבר לשלב הבא. הם התחילו ללמוד הרבה תורה, ומתוך התורה התאהבו בהשם, ואז הם גם זכו לקיים לאהבה. אבל בתורה כתוב תמיד, לאהבה ולעירה. זה הולך ביחד. זה בלי זה לא שווה כלום. מי שלא מפחד מהשם, משהו אצלו לקוי. כבר אמר איזה חסיד גדול, איזה רבה, הוא אמר, יראה בלי אהבה, זה עבודת השם לקויה. אם אתה רק מפחד מהעונש, זה עבודת השם, אבל לקויה. אהבה בלי יראה, זה כלום, זה הכל אשליות. ואני בעיניים שלי רואה את זה יום יום, שעה, שעה, 23 שנה כבר. אלה שבאים אומרים לך, אני חוזר בתשובה מאהבה, או שהוא על איזה סם, או שהוא בחי בדמיונות. בכלל הוא לא מבין מה זה לחזור בתשובה. מאהבה. מה זה אהבה? אתה יודע כמה שנים לוקח להשיג את אהבת השם? אתה יודע כמה קליפות ותומה יש עליך עד שתתנקם מהם כדי לראות את האור של השכינה? מה אתה בכלל למדת בחיים שלך שהגעת למדרגת אהבה שלקח לגדולי הדור 60 שנה להגיע לזה? הלוואי שתתחיל מיראת העונש, ואחר כך תגיע ליראת הרוממות, שתבין עם מי יש לך עסק, ותתרגש שיש לך את הזכות להיות בנו של הקדוש ברוך הוא, ולשמוע בקולו. ואני אומר, כבוד גדול לפחד מהשם. בושה לפחד ממשטרה. בושה לפחד מעבריינים. בושה לפחד מאנשים בשר ודם. כבוד ענק לרעוד מהקדוש ברוך הוא. דוד המלך היה יותר גדול מכולנו ביחד, נכון? מה הוא כותב? סמר מפחדך בשרי. אולי אני אוציא איזה מילה לא במקום. אולי לא קמתי בזמן התפילה. אולי הסתכלתי על משהו שאסור היה להסתכל. הוא לא היה בליגה שלנו.
הייתה, היה עושה איזו עבירה, זה פעם ב-60 שנה. כלום. לעומתנו, מה אנחנו נגיד? במדרגה שלו. אני בכלל רואה כלל, מי שחושב שהוא צדיק הוא ודאי רשע. מי שחושב שהוא רשע הוא חלקית לפחות צדיק. אולי לא מושלם, אבל יש בו צדיק. ברגע שאדם שופט את עצמו והוא ביקורתי, והוא יודע אני מזויף ואני בלוף ואני עדיין עצלן, איך אומר רבנו ניסים בוידוי הגדול, איך אפשר שלא להתעלף ולפקוד שקוראים את זה? תזכרו בזה שמגיע עוד מעט יום כיפור. הוידוי הגדול. מה הוא אומר שם? אין בי לא תורה, אין בי לא זה, אין בי כלום בקיצור. הוא הופך את עצמו לאחד שאתמול התחיל לחזור בתשובה. כלום אין בי, לא תורה, לא עירה, לא, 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 לא. והוא היה אחד מגדולי הצדיקים בכל ההיסטוריה והתלמידי חכמים. מה, כל אחד השם שלו נכנס להיסטוריה של עם ישראל בתור אחד מהרבנים הגדולים? אם אבוא לפרט את חטאיי, הזמן יכלה והמה לא יכלו, הוא אמר. ואני נשבע לכם, אני היום, ביום הזה, שלא הייתם מוצאים 5 חטאים כל החיים שלו. איך אפשר לחטוא שכל החיים שלך אתה נותן את החיים שלך לקדוש ברוך הוא ולומד תורה? לא היה בחורות ערומות ברחובות בזמנו. לא היה אינטרנט, לא היה טלפונים, לא היה הבל הבלים, לא היה ספורט, לא היה כל השטויות שיש היום. מה היה? או שאתה עבד בשדה עם החמור והמחרשה, או שאתה למדן עם המנורה ועם הספרים, זהו. ומי שהיה למדן זה כל החיים שלו היה. מה היה לו בחיים? מה היה לו? אז איך אחד כזה אומר, אם אני אבוא לפרט את חטאי, הזמן יכלה והמה לא יכלו? כי ככל שהאדם יותר גדול, הוא מבין כמה הוא קטן ביחס להשם ולאמת. ככל שהאדם יותר קטן, הוא חושב, אני מינימום השם. אני גם אני גדול הדור. שגם הוא יקרא לי הרב. כל הטיפשות הזאת ששומעים היום. אדם שמבין שהוא כלום, זה בכלל אני נבוך שחושבים שאתה משהו. צריך להיות נבוך. ממש מבוכה בהם, וזה באמת בושה. יש אנשים נהנים שמנשקים להם את היד וקמים בשבילם ונותנים להם כבוד. ויש אנשים שכבר הגיעו להבנה שהכל הבל הבלים וזה בושה גדולה. והם מרגישים ממש בושה מועקה פנימית. מה הם יכולים לעשות? ללכת עם שלט? זה גם אין דרך למנוע את זה. זה באמת בושה. השם יודע, השם חוקר כליות ולב. יש אדם שילך ככה וינשקו לו כל היום את היד ואין בו גרם של גאווה. ויש אדם שמושך את היד ועושה הצגות ומתכופף ובא מהדלת האחורי וכולו גאווה ובלוף. זה חלק מהמשחק. לבודק ופתאום שאין איזה פירור של לחם בערב פסח, כל הצגות לציבור. ויש אדם כלפי חוץ, נראה רגיל, הוא צדיק גמור. ואוהב את השם, ומידות טובות, ועוזר לאנשים, והוא ישר. אתם יודעים כמה זה חשוב, היושר? אתם חושבים שהבן אדם יוכל לעבור בדין אם הוא שומר שבת ולבוש כחרדי, וכל היום הוא מרמה וגונב בביזנס? אתם חושבים שהוא יעבור בדין? הרי כתוב מפורש, מי יעלה בהר השם, נקי חפיים ובר לבב. מי שלוקח ריבית לא קם בתחיית המתים. למה? כי אין לך אמונה בהשם. שאמר לך לעזור לאחיך בחינם, לא לקרוע אותו בריבית. תן לעניים, פתוח תפתח את ידך, בזכות זה אני אברך אותך בכל. לבבות הוא הולך משלם אלפי שקלים. ושמגיע להשם הוא לא שומע בקולו בגרוש. בא לך אני מתחנן על חייו, לך רוץ לעזור לו, תלפן לו עוד כמה עשירים שאתה מכיר. תעזרו למסכן. ילד יהודי לא יכול להיכנס לישיבה. בואו, זה לא כל כך שייך, זה בחוץ לארץ, זה עולה המון. מהר, תארגנו 3-4 עשירים, כל אחד ייתן $200 לחודש, תצילו את הילד. לא, אחרי 5 דקות הוא מזמין לקסיס חדשה או מרצדס, שלם $120,000 בכרטיס אשראי, שיק. לא מזיז לו בכלל, תכניס גם את זה עוד 5,000, עוד 2,000, עוד 4,000, $200 להציל ילד יהודי משמד, מחורבן, לא מזיז לו. בסוף הוא אומר, אני צדיק, חרדי, אני מתפלל נץ כל יום. מה יעזור לו נץ? ראית ילד יורד לשמד, לא הזיז לך בכלל. אלקסיס, המרצדס שלך, בגלל שזה היה קצת עם איזה טיפה, איזה דפקט קטן, 4 פעמים הלכת לחברה,
כן, מה הולך פה? שילמתי לכם 120, ב-120 זה פה 240, אתם יודעים. זה כפול פה. מכוניות יקרות. בשנייה הוא קונה. הוא לוקח מלון, הוא משלם $1,000 ללילה, לא מזיז לו. למרות שהוא מגיע לשם בלילה, נרדם במיטה ויוצא בבוקר. ב-$1,000 האלו הוא היה מחזיק פה שני אברכים אצלי בכולל בירושלים חודש. $500 לחודש. כל אחד עושה 600,000 מצוות ביום. 1,200,000 מצוות, כפול 24 יום בחודש, אם אתה מוריד את השבתות וחצאים משישי, תעשו לבד את החשבון. בלילה אחד שהוא הלך לישון במיטה נוחה. האנשי עסקים, מה אתם חושבים שלהם זמן ליהנות מהמלון? הוא כל היום עובד, הוא מגיע בערב, 8-9, עייף, מתרחץ, מקלחת זה פחות או יותר אותו מקלחת. מיטה נוחה, בסדר, נו. ישן במיטה, הוא קם בבוקר. הולך להתפלל והולך לעבודה, אוכל ארוחת, מה? $1,000? תחזיק שני אברכים עדיף, לך למלון של $100. אנשים לא מחושבים. בסוף את הכל יביא השם במשפט. אלה העשירים ששורפים כסף על תענוגות, רק דבר אחד יציל אותם. שהם שפכו יותר כסף על תורה ועל מסכנים. ואז שהם בנו לעצמם ארמונות ומכוניות והכל, הקשבחו יקל איתם. בגלל שהוא יראה, כמו שבנה לעצמו, הוא גם בנה בית כנסת. הוא גם החזיק ישיבות. הוא גם עזר ליתומים ולאלמנות. תמיד שבאו אליו למסכנים, הוא עזר. זה יקל עליו. אבל אלה שרק על עצמם חשבו, מה יקל עליהם? יש כאן שאלות, בוא נתחיל קצת, נשמע שאלות, אם יש פה בקהל. כן. ציצית, כאן. שחר שמה, יקום, בבקשה. אני אעשה מי שברך למי שלוקח על עצמו ציצית. מה קרה לשירים? עוד מישהו לציציות? כל שנייה מצווה? תחשבו על זה טוב טוב. ציציות משובחות אלה גם. גם דיסקונקים, כל הדרשות. הנה יש לנו כאן עוד אחד, ברוך השם. קדימה רבותיי, לעמוד בתור. פעם הייתי באריזונה, גם היו בחורים צעירים. אחד קם, כמעט כולם קמו, עד היום הם בישיבות. שמו על עצמם ציצית באותו לילה. טוב. טוב, אני בסוף אעשה משברך לכולם, למה לא זה ייקח שעה אחת. אני אעשה משברך לכולם. לעמוד בתור. מי שמקבל ציצית, מקבל גם דיסקונקים. לא כדי ריזלט. רק שטויות. How are you? We're in Israel? Yeah. Very good. I bought you this. It's in the car.